שלום לכם, ברוכים הבאים לזמן כנסת, תודה שהצטרפתם אלינו. בשעתיים הבאות ננסה, כמו תמיד, להביא לכם את הדברים המעניינים ביותר שקרו היום בכנסת ישראל. נעסוק כמובן, כמובן, בדיון הסוער בוועדת כספים, על הפטור ממס לראש הממשלה. דברים מאוד מאוד מעניינים שעלו בדיון הזה. ועדת חוץ וביטחון, כמובן, שדנה בפיתוח אמצעים טכנולוגיים למעקב אחר התחלואה בקורונה, וגם נשוחח על הצעת החוק להפרטת גלץ. יהיו איתנו חברי הכנסת מתן כהנה, מרב מיכאלי, גם תהילה פרידמן, חברת הכנסת החדשה, ועוד ועוד אורחים נוספים. נגיד קודם כל, שלום למתן אשר. אהלן. עורך דין יונתן דובוב. אהלן, אהלן. ושלום לפרשן הכלכלי שלנו, ארז צדוק. אהלן. אנחנו הבאנו אותך במיוחד לדיון על ועדת כספים. מה קורה, חברים? משהו מעניין? כנסת? עניינים? דיון הזוי בוועדת כספים. דיון הזוי? הזוי. למה? דיון של ועדת כספים, מותר לכל, תודים. למה הזוי? בגלל הטיימינג? בגלל שמנסים לדחוף את ראש הממשלה להגן על עצמו על דברים שפשוט הוא לא צריך להגן על עצמו, זה מובן מאליו. מעניין. אני חושב שהחזירו את גני הילדים, ואין סיבה שוועדת הכנסת לא תתכנס אם החזירו לפעולה את גני הילדים. חבר'ה, בואו נראה את הקטע הראשון מוועדת כספים. טוב. יש לנו קצת זה, אנחנו נסדר את זה, כן. ואנחנו רוצים לראות את זה, כי מיקי זוהר אומר שם דברים מאוד מאוד חשובים. טוב, אז בואו נפתח את זה. קודם כל, ארז, מה זה הדיון הזה? ויש גם תוצאה. כן, יש דיון על הטבות המס שבנימין נתניהו בעצם קיבל במשך שנים. לכאורה הטבות מס, כי כנראה אף ראש ממשלה מעולם לא שילם מיסוי על הוצאות פרטיות, מה שנקרא שווי מס על הוצאות פרטיות. ופתאום באים ואומרים, רגע, ראש הממשלה בנימין נתניהו, אולי הראשון מבין ראשי הממשלה בתולדות ישראל, שכן צריך לשלם. כן. ואז כשאומרים שהוא לא צריך לשלם, אומרים, הוא מקבל הטבות מס, כי הוא לא צריך לשלם. ואז התחיל דיון שלם על השכר של ראש הממשלה, ונאמר שראש הממשלה מקבל סכום מסוים נטו. אגב, מה שמופיע, כן. אני רואה ברשת ה-17,000, אני מבינה שזה טיפה יותר, כלומר, אני לא יודעת בדיוק. אני כן. מבינה שזה היה לפני 2016 ויש אחרי 2016, אבל לא משנה. אמרו שהוסיפו שם עוד 3,000 שקל והכל. זה נע סביב ה-20,000 נטו. כן, נכון? כן. זה שכר של ראש ממשלה בישראל. תשמעי, אם יתנו לנתניהו שכר מינימום, 5,300 שקל, נדמה שזה שכר מינימום היום, ושעות נוספות על כל השעות שהוא עושה, דעת 120, 150 אחוז, 200 אחוז, שעות נוספות, הוא נורא, הוא התקרב לשכר שיש לו היום. אולי שעות כוננות גם, אולי. צריך להבין שקודם כל, תראי, שכר ראש הממשלה, כמו שכר שופטים וכמו שכר שרים, צריך להיות שכר ראוי, צריך להיות שכר ש... לא יגרום לראשי ממשלה לדאוג לפרנסתם. זה דיון הזוי, כל הדברים האלה מזויים ביותר. זה כסף קטן, זה הפרצוף של המדינה, זה הבן אדם שעובד 20 שעות ביממה על מדינת ישראל. אז מה הסיפור? למה אני שומעת יומיים? והוא לא צריך להיות זה שדואג לפרנסתו, פשוט מאוד. צריך לעשות סדר איך הסיפור הזה נולד. קודם כל, מעולם לא התקיים דיון כזה. זאת פעם ראשונה בהיסטוריה של מדינת ישראל שדנים בהוצאות על המעון של ראש הממשלה. לא היה דבר כזה. תמיד היה ברור שראש הממשלה לא צריך לשלם את זה. איך הסיפור הזה נולד? עורך הדין שחר בן מאיר, את מכירה אותו? כן. הראו שהשופט מלצר אומר לו, אתה תרמת תרומה נכבדה לפני הבחירות. הוא מגיש עתירה ב-2016 לבג"ץ. ואומר, מה זאת אומרת שראש הממשלה לא משלם? הוא צריך לשלם מס. כן. ואז פתאום, בבת אגב, אחת... אגב, היה שם עניינים, קודם כל מדובר, היה שם עניינים של אחוז מסוים... תשמעי, העיסוק... אני קראתי את המספרים, זה פשוט בדיחה. כן. 25% מהוצאות חשמל חבר'ה. מהוצאות חשמל, והיה שם משהו עם... זה פשוט בדיחה. כל בן אדם יושב בבית ומחליט... עם הכביסה היה עניינים... יושב בן אדם, מחליט למרר את חייו של ראש הממשלה. אין איזה שום קשר אם אתה בעד נתניהו, נגד נתניהו, אתה לא יכול לקבל את העובדה שיהיה עיסוק פרטי, ספציפי בראש הממשלה, כאילו איזה בן אדם מן השורה, שעכשיו צריך לבוא ולבזות אותו ולהשפיל אותו. מילא אזרח שיותר לבגץ. בגץ דן בדברים האלה. עכשיו, כלומר, בגץ נותן עכשיו, את הגושפנקה. כמובן, אבל איך ראש הממשלה משלם הרי בין 2009 ל-2018? הוא משלם כמעט 10,000 שקל. על השימוש ברכב השרד הממוגן שלו, זאת אומרת שזה לא רכב שלו פרטי, נוסע איתו... אני חושב שאני רוצה לתת לך כמה מספרים. קודם כל, מספר מדהים. נשיאת בית המשפט העליון מרוויחה 82,000 שקל בחודש. נשיאת בית המשפט העליון, אסתר חיות. נשיא המדינה עושה 62,000 שקל בחודש. ראש הממשלה מרוויח 54,000 שקל בחודש, כמו שיערה אמרה. זה הברוטו. יוצא פחות מ-20,000 נטו בחודש. עכשיו,
המלאך פה מאוד ברור. יש מצב שעוקים יותר מדי מס, לדעתי, כבר. אני חושב שהשכר הזה הוא נון סטארטר. אם היית עכשיו עובד... שופטת העליון מרוויחה 30,000 ברוטו יותר מראש הממשלה. יפה. עכשיו אני חייב להגיד משהו. אגב, סליחה, רגע. היא ראש הממשלה. היא אמורה להרוויח... מה ראש הממשלה עושה? לא, מצד אחד יושב עורך דין שחר ומגיש עתירות, יגיש 1,000 עתירות, 100 עתירות, זה לא משנה, ובאחת מהם זה ייפול לו. ואז ראש הממשלה יצטרך לבוא, ואני למען האמת, לבזות את עצמו, בהתעסק בשטויות האלה, וחברי הכנסת, הם יושבים בעצמם בכנסת, אומרים, איך יכול להיות שקם נועל שמעולם לא היה כדוגמתו, אתה יודע שבאוקטובר 2016 היועץ המשפטי לממשלה, באמצעות הנציג שלו, מגיש מכתב לרשות המיסים, ואומר, ראש הממשלה מעולם לא שילם, לא נתניהו, אלא אף ראש הממשלה לא שילם את זה, וגם עכשיו הוא לא אמור לשלם. עכשיו הגענו השבוע... אני רוצה לתת כמה נקודות מאותה עתירה, סליחה חברים, כמה נקודות מאותה עתירה, מדובר על עבודות איתום באותה עתירה שהזכרת, כן? עבודות איתום, צביעה וסיוד, הוצאות מים, 25% מעלות הביטוח של מכשירי חשמל, 25% מעלות תיקון מערכת מיזוג האוויר, וכן הוצאות כלכלה בהיקף של כ-1,500 ש"ח מדי חודש. יערה, אני רוצה שנגיד משהו במספרים האלה. כי אנחנו, יש כאן כמה אנשי עסקים מכובדים כמו ארז ובטח כמוכם. אני יודע שאתה רוצה בתפקידים מסוימים את האנשים הכי טובים. כן. עכשיו, אם אני מעוניין שראש ממשלת ישראל יהיה הבן אדם הכי טוב היום במשק נקודה, וכשאני רוצה להביא בן אדם טוב למקום הזה, אני לא יכול להגיד לו, תשמע, אני לא אתן לך שום אקסות, שום דבר. זה לא הגיוני, כי אני מסתכל על זה, מה שאני אומרת עכשיו על האיתום ועל הגיזום וזה. הרי כל מקום עבודה הכי סטנדרטי שיש, בסדר? בטח ובטח שבערוץ 20 וכדומה, שנותנים מטבות מפליגות לעובדיהם פה, כן? איך זה הגיוני שפשוט ראש הממשלה צריך להתווכח על כל מיני סעיפים כאלה, וזה לא הטבות מס, שזה חלק מהתפקיד שלו, חלק מהותי מתוך התפקיד שלו. עכשיו, קבל את הטריק. חבר'ה, בואו. רק אני חייב להגיד את הטריק הזה, לבוא באופן רטרואקטיבי. זה לא שבאו אליו קודם, באים אליו עכשיו, ואומרים לו, בוא עכשיו תעשה את זה. ואז באה תקשורת ואומרת, בזמן קורונה. סליחה, אני בא אליך ואומר, תביא 600 אלף שקל, תביא עכשיו, כי בא לי. זה בדיוק הסיפור. לא, אבל גדרו ממנו. חבר'ה, בואו נדבר על הטיימינג. בואו נדבר על הטיימינג. ואני רוצה להגיד לכם עוד עניין. אנחנו, יש קטע שהיה היום גפני דיבר עם נציג רשות המיסים, והוא אומר לו כמה שילמו בעבר ראשי ממשלה. לא שילמו. לא שילמו. אוקיי. ונציג רשות המיסים פשוט מגחך שם. יושב מגחך ואומר לו, ויושב ראש ועדת הכנסת גפני אומר לו, תן לי תשובה. והוא אומר לו, אני לא יודע. ואתה יודע, נציג רשות ועדת המיסים, הוא פשוט מתפרץ עליו, גפני אומר לו, אנחנו צריכים לעמוד בחזית, ואתם יושבים פה, הנתון הבסיסי ביותר, אין תשובה. הוא אומר לו, אני לא יודע. תראי, קודם כל, צריך להבין... תשמע, זה בדיחה. מדובר בפקיד, בכיר ככל שיהיה, שיושב וצוחק ליושב ראש ועדת כספים בפנים. ועדת כספים זו הוועדה שצריכה לתת את המענה הזה לציבור, להציג אותו לציבור. תראי, זה בצד אחד, שנייה, שנייה, לא, לא, רגע. מצד אחד, זה בדיחה. מצד שני, תראי, אני לא יודע כמה מתוך זה, זה פשוט זלזול בוועדת הכספים, וכמה מתוך זה, זה הבלבול הגדול והאנדרלמוסיה ששוררת במשרד האוצר, שבשיא משבר הקורונה, עוזב שר אוצר, שגם לא תפקד תקופה מסוימת לפני זה, ועוזב מנכ״ל האוצר, ועוזב הממונה על אגף תקציבים באוצר, וזה בשיא משבר הקורונה, כשהאוצר לא מוצא את ידיו ואת רגליו. יש פה באמת שערורייה בהתנהלות של משרד האוצר, שערורייה בזה שראשי האוצר עוזבים בתקופה כזאת. היה את המנכ״ל אפילו נשאר למשל לטפל בעסקה של אלעל, והוא ראה שהיא מתארכת, אז הוא אמר, אוקיי, אז אני גם יוצא מזה. מי מטפל בכל הדברים האלה? ואז מגיעים לוועדת כספים, ושוב, אני לא יודע אם זה זלזול בוועדה, או שזה תוצאה של... זה בדיחה, ארז. בלגן, שאנשים לא מספיקים... רגע, רגע, אבל אנשים לא מספיקים להכין את עצמם לישיבות. לא, אז אל תבוא לישיבה. אז תביא את... סליחה, חברים, תביא את ראש רשות המיסים, יושב ראש רשות המיסים, תביא אותו לשם, הוא גם לא יודע להגיד. ותן תשובות. אבל ירם גם לא יודע להגיד את התשובות, כי הם לא בדקו, כי הם לא מוצאים את הידיים ואת הרגליים שלהם. חבר'ה, אני רוצה לדבר, אנחנו מצינו את העניין, אני רוצה לדבר אתכם על הטיימינג של האירוע הזה. כי אנחנו רואים, באמת, ראיתי את ה, בוא נגיד, הקמפיין התקשורתי בסיפור הזה, וכולם מדברים, ובצדק, על כך שיש פה מפוטרים, יש פה אנשים מחוסרי עבודה, גם שכירים וגם בעלי עסקים. מצב הכלכלי בישראל לא ככה, הוא על הפנים. מה הקשר, אבל מה הקשר בין זה לבין ההחזר המס של ביבי? הרי אם מגיע להחזר מס לביבי, עוד יותר טוב. זה הזמן בדיוק להחזיר את זה במצב הכלכלי. אנחנו כל כך קשה. אם ראש הממשלה מרוויח 20,000 שקל לחודש,
אני חושב שמן הסתיו, אם מגיע לו כסף, תשמע, זה נועד להכחיד. זה מאוד פרקטי. לא, זה נועד בדיוק כדי שאחר כך כל הצייצנים ברשת יבואו ויגידו, תראו, בתקופת משבר כלכלי מתעסקים בכספים שמגיעים לביבי. ביום ראשון. זה העניין, זה סיכול ממוקד לבנימין נתניהו. בואו נראה, צייצנים אפרופו יריב אופנהיימר, בואו נראה את הציוט. כן, מתן. ביום ראשון אומר יושב ראש ועדת הכספים גפני, רשות המיסים הגישה עכשיו דרישה אליי לבקש מראש ממשלה את הכסף. זאת אומרת, מי שחושב שהתזמון הוא מקרי, ומי שחושב שזה נולד סתם כך, הוא טועה. עכשיו, אנחנו בתור אזרחים מהשורה, אנחנו פריירים. כי עושים עלינו תרגיל. רשות המיסים הגישה? רשות המיסים הגישה? זה אותה רשות... ככה גפני אומר. זה אותה רשות מיסים שלא יודע היום לתת תשובות בוועדה. הם לא יודעים תשובות, אבל במסמך חתום של היועץ המשפטי לממשלה, ב-2016 כתוב שמעולם לא נדרש, והאזרח הפשוט יושב בבית, ומוכרים לו את זה שראש הממשלה הוא נהנתן, רודף ביצה ורוצה כסף, בסוף בית ראש הממשלה נראה כמו חורבה, והמעון השני, בקיסריה, אפילו הוצאות על חשמל, על זה מתעסקים איתו ומשחקים איתו. זאת פשוט דבר, מה אתה אומר על הטיימינג? בואו נראה רגע את הדברים שכותב אופנהיימר. חברים, תעלו לנו את זה. כן. בינתיים אני אגיד לכם משהו. הטיימינג, אני לא חושב שהטיימינג הרי זה לא מקרי. שום דבר, כשמדובר בביבי, שום דבר לא מקרי הרי. ואחרי שהם ייצאו את הנושא של בית משפט המחוזי, ואחרי שהם ייצאו את כל הנושא הזה, הגיע הזמן עכשיו... הנה, יריב אופנהיימר, שים לב. צולם בבלפור, תסתכל את התמונה, תראה את התמונה. זה מה שמתאים להראות בערוץ 20 את... חבר'ה, אנחנו מרים את האמת. לא, צולם בבלפור. רק בערוץ 20 מרים את זה, באף ערוץ אחר לא יראו את זה. אנחנו מרים את האמת. יריב אופנהיימר, חבר טוב, איש יקר ורציני, אבל זה ציוץ... אבל זה ציוץ מבחיל, וכתב צולם בבלפור, ומראה תמונה של חזירי בר. זה כמו הקריאה לצמצם את שכר הבכירים. שאגב, אני אוהבת חזירי בר, זה לא מעניין מבני... שאת לא גרה בחיפה, אבל זה בסדר. לא לצמצם את שכר השופטים, כאמור, פי שליש, פי 30% יותר מראש הממשלה. לא לצמצם את שכר, לא יודע, בכירים בהשכלה הגבוהה, שמרוויחים מנכ״ל אוניברסיטה. לצמצם את השכר של ראש הממשלה, שמרוויח פחות מהם. אז למה אנחנו תוכלו רחוק? עובד כפול מהם. פשוט, אני חייב להגיד עוד משהו. א', ההיעדרות של כחול לבן מהדיון הזה היא אחת הבושות הכי גדולות. כי עוד שנה וחצי... הם מפחדים. עוד שנה וחצי הולך לשבת שם בני גנץ. ואני מוכן להתחייב איתך, שקל, שקל מהכיס של בני גנץ לא ילך לא על חשמל ולא על גיזום ולא שום. תעצרו הכל. תעצרו הכל. עוד שנה וחצי בני גנץ יהיה ראש ממשלה? בתיאוריה, בחלום. חליפי, חליפי כנראה, חליפי, חליפי. אני אהבתי, זה טוב. אבל לזכור שהם לא הגיעו היום, אני מניח שנציגי הליכוד יסגרו איתם חשבון בעוד שנה וחצי. תקשיב, הם פחדנים, הם פחדנים, אנשי כחול לבן, הם לא מעיזים להגיד מילה על החלת ריבונות. אתמול התראיין חילי טרופר בגלץ. מילה הם לא מעיזים לומר, הם הולכים... זה תלוי בירדן, זה תלוי בפלסטינים. הם לא הגיעו לוועדה היום, כי אין להם חברי כנסת. רק עכשיו נכנסו החברי כנסת החדשים שלהם בנורווגי. כנראה שצריכו את היפנים לקלם. פה היום פורסם ששר החוץ גבי אשכנזי פועל כדי לטפל את החלת הריבונות. ארז יסכם את הדיון ואנחנו נצא לפרסומות. בשורה התחתונה, זה שערוריה שבתקופת משבר הקורונה, בזה מתעסקים, בתשלום מה שרוצים, תקדימים מראש ממשלה שמעולם לא שולם על ידי אף ראש ממשלה בעבר, במקום שוועדת הכספים תתעסק במשבר הכלכלי המשמעותי שיש פה ב-8 ומשהו אחוזים אבטלה בסוף שנה, בצמצום כלכלי, בכל הפעולות שצריך לעשות, זה מה שמעלים כדי לנגח את ראש הממשלה בתקופה הזאת, פוגעים במדינה. זה פגיעה במדינת ישראל, זה פגיעה בכלכלת ישראל, זה פגיעה בעסקים הקטנים, זה פגיעה בכל מי שצריך טיפול, שמעסיקים את ועדת הכספים בדברים האלה, במקום להעסיק אותם במה שצריך באמת. יושב ראש ועדת כספים, חבר הכנסת גפני, שהוא באמת, הוא הייתה אולי הדמות הכי רצינית היום בוועדה הזאת, ובאמת, הוא בא באמת לדון בדברים, עם הנתונים, וזה, זה שעשו שם צחוק, זה לא אשמתו, אבל הוא באמת בא כדי לנטרל את הפופוליזם, בוא נגיד ככה. והוא לא יכול להגיד שהוא לא מתכוון לעסוק בדיון הזה כרגע, שהוא לא מעוניין, כלומר, זה לא משהו ש... ראש ועדה... כי זה נראה עזוי, ועדת כספים. ראש ועדה יכול להגיד, אני לא רוצה להתעסק בזה היום, זה לא הזמן, אני אתעסק בזה בזמן אחר, יש נושאים יותר חשובים. לא, אבל השאלה מה קורה בינתיים. ראש ועדה קובע את הנושאים שיבואו לדיון בוועדה. אם את זוכרת, אנחנו דיברנו פה על ועדת זכויות האישה, שראש הוועדה הקודמת, עאידה סולימן, לא רצתה לקיים דיונים על נשים בצבא וכאלה. ראש ועדה קובע את הנושאים שהוא מביא לסדר היום. קבל ספוילר להמשך התוכנית. היום היה הצבעה למעמד האישה, הוועדה של מעמד האישה.
לא הגיע אף אחת. הוועדה, הוועדה... יושב ראש הוועדה הגבר הגיע, ואנשים לא הגיעו. אנחנו נדבר על זה היום. יש שש חקיות בוועדה, ויושב ראש הוועדה הוא גבר עודד פורר. החקיות לא הגיעו. תהיה איתנו אחר כך מרב מיכאל, נשאל אותה על זה, אבל זה מעניין, כי נבחר פה אחד, רק הוא הצליח. מה לא טועם, מרב מיכאל הצייצה בעדו כשהוא מונה, לא? כן. אנחנו נדבר איתה על זה. אנחנו נדבר איתה בהמשך, נראה לי. אנחנו נדבר איתה על זה. מילה לסיום. לסיום, כן. ככה נראית שטיפת מוח. ככה לוקחים אזרח פשוט ומוכרים לו שנתניהו רודף בצע, למרות שהאמת היא פשוט הפוכה. זה כל הזמן מנסים לצייר את זה. הם עובדים שלא צפו לצייר את זה, מדהים. הסיפור הזה של החזיר, זה בדיוק. בן אדם שמרוויח פחות מההייטקיסט המתחיל, עושים ממנו רודף בצע. פשוט בדיחה. תקשיב, אני אמרתי לך, אני הופתעתי מיריב אופנהיימר, לא מתאים לו הרמה הנמוכה הזאת, וזה ציוץ מבחיל ודוחה, ולא מכבד אותו אבל בעיקר. אבל יריב, יכול להיות שבאמת היה חזירי בר מחוץ לבלפור, מאיפה את יודעת, אם בחיפה. אמרתי לך, החיה היא חיה מאוד חמודה, כמו... כאילו, אני לא יודעת למה השוואות האלה. חבר'ה, אנחנו עושים להפסקת פרסומות קצרה, ומיד חוזרים לנושאים נוספים. טוב, חזרנו. הפלסטינים הכריזו על גל שני, יותר מ-100 חולים ביום. הדיון שהיה אמור להתקיים היום בנושא בוועדה המיוחדת לענייני הקורונה נדחה בינתיים, אבל אנחנו רוצים לשמוע על כך מראש של הדסק לענייני ערבים. ברוך ידיד, שלום. ערב טוב. מה קורה? תגיד לי, המצב לא טוב, בכלל לא טוב. היה צפוי ואכן מתממש. כנראה שהרשות הפלסטינית מתחילה את הגל השני של הקורונה. קצת מהנתונים של הימים האחרונים. סך כל הנדבקים כבר קרוב ל-1,300 חולים פעילים, כפי שהם נקראים, 650. בימים האחרונים כמעט 100 מדי יום, זה אומר שהפלסטינים נמצאים בקצב הכפלה כמעט מדי 3 ימים, יומיים וחצי. אלא שהפעם הרשות הפלסטינית מגיעה יותר חלשה אל הגל השני. ראשית, אין תאום עם ישראל. להזכירכם שבגל הראשון הם הסתמכו מאוד מאוד על ישראל. שתיים, הם לא מקבלים את כספי המע"מ כי הם לא רוצים. מה שלא יאפשר להם לשרוד. הם גם לא רוצים את ה-800 מיליון שח שישראל הלוותה להם, או הסכימה להלוות, עבור הקורונה. אני שומע שהם רק לא רוצים. הם לא רוצים, הם לא רוצים, הם לא רוצים. הרשות הפלסטינית אותה מתעללת. ועל זה צריך להוסיף את ההתרופפות במשמעת, את הדוגמה האישית, איך מרופפים את המשמעת. נתן אתמול הפתח ביריחו, באותו מפגן כוח, ורבים הגיעו לשם ללא המסכות וכו'. אפילו ארגון הבריאות העולמי אמר היום, או אתמול נדמה לי, לרשות הפלסטינית היא מסרבת לקבל את המלצותינו, לנקוט בצעדים קצת יותר דרסטיים. תסביר לי את הסירוב הזה. אתם פוגעים באזרחים שלכם. איפה כל ארגוני זכויות האדם? איפה כל ה... אתה יודע, בסוף הם פוגעים באזרחים שלהם. זה לא הפעם הראשונה שרק בגל הקורונה הרשות מעדיפה את השיקול הלאומי על פני השיקול האזרחי נקרא לו. להזכירכם שבגל הראשון הרשות אמרה, אני לא מאשרת, או היא קראה לאנשיה, שלא לעבוד בהתנחלויות, אין בזה היגיון כלכלי. מי שמבין את התקציב הפלסטיני, אין היגיון כלכלי באי עבודה בהתנחלויות. הרשות קראה לא לעבוד בבקעת הירדן. משיקולים פוליטיים לחלוטין, חסר היגיון לחלוטין, אבל הרשות כמובן שמעדיפה את ההיבטים האלו... 70 אלף איש נכנסו, 70 אלף פוליטים פלסטינים נכנסו בגל הראשון, ונשארו לישון בתוך תחומי ישראל. נכון, זה היה צעד שתואם בין ישראל לבין הרשות. גם שלשום נדמה לי נכנסו כ-83 אלף פועלים מחדש, למרות שראש הממשלה הפלסטיני חוזר וקורא, אל תצאו לעבוד בישראל. להזכירכם, בגל הראשון הוא נימק את זה, משום שישראל מדביקה אותנו באופן שיטתי ומכוון, גם על ידי הפועלים אנטישמית. שחוזרים... פשוט עלילה אנטישמית. אולי זה הפוך, למה? יש הרי המחסומים, אתם מכירים את המחסומים איך הם נראים. הכל שם באמת אחד עם השני. אני לא רואה מציאות שבה אפשר לעבור מחסום בלי לדבק בקורונה, מספיק רואה קורונה, קורונה אחד. בשבוע שעבר עברתי במחסום קלנדיה, אני לא רואה איך אפשר לעמוד בהנחיות. זה מעניין. אני רוצה להבין דבר נוסף. ברגע שאין איזשהו הסדר ואיזשהו תיאום ביטחוני, נוצרים מעקפים. נכון? נוצרים מעקפים דרך ארגונים חיצוניים, נכון. דרך כל מיני פתרונות, סוג של קומבינות. נכון. זה בסוף פוגע ברשות הפלסטינית. הכוח שלה יורד, כמה שהוא נמוך, יורד עוד יותר. חד משמעי. ראשית כל לפני שבועיים, אם אתם זוכרים, אלפים הגיעו למשרדים של צהל בחברון כדי לקבל את היתרי העבודה בישראל, שלא דרך הרשות הפלסטינית. הציבור הצביע ברגליים. להזכירכם, זה קרה יומיים לאחר שהפתח השיק קמפיין
שנועד לקטוע את הקשר בין תושבי הרשות לבין מתאם פעולות הממשלה בשטחים. חסר היגיון לחלוטין, אבל זה מה שקורה לחלוטין, זה בדיוק מה שמאפיין את ההליכה הפלסטינית, גם על הסף, אבל גם עד הסוף. במהדורה נדבר על דברים נוספים. הוא עושה פרומו למהדורה, זה חשוב. אני חושב שבסיפור הזה צריך לזכור, כמו שאנחנו, יש לנו פה כמעט 25% אבטלה, גם אצלם המצב הוא לא פשוט. כשיש 80,000 פועלים פלסטינים, במיוחד שרובם עוסקים בענף הבנייה, שהוא לא ענף, זה לא שהם הולכים עכשיו לאצטדיון למשחק כדורגל, אני חושב שצריך לעשות מאמץ כן להכניס אותם. א', זה מצוין לישראל, זה ענף שלם שעומד עליהם, אבל גם כדי לשמר אנשים שהם נמצאים איתנו ביחסים טובים, אין שום סיבה של להשאיר 80,000... התיאום הביטחוני הוא הופסק הרי. רק שנייה, אין שום סיבה להשאיר 80,000 אנשים בבית. דבר שני, כמו שמגבירים פה את הפיקוח ואת האכיפה, אותו דבר גם שם, כל מי שנכנס לישראל, כמו שאמרת, אם דברים לא נבדקים בצורה מסודרת בקלנדיה, אי אפשר להכניס. אתה מציע לעשות במחסומים כל מי שנכנס? זה משתלם מאוד. עשו לו בדיקת קורונה? לא. לא, אבל אתה יודע שהטריגר זה עניין של החלת ריבונות, זה הטריגר. בוודאי שהטריגר זה. אין לך שום אינטרס לקחת 80,000 איש, לשבור להם את החיים. מה שאת אומר מדויק, שימו לב, כספי המע"מ שהם לא מקבלים, וההכנסה מהפועלים בישראל, זה כמעט 100% מהתקציב הפלסטיני. רק בשבוע שעבר אמר... אבל למה אתה מאשים את ישראל בדבר הזה? אני לא אשמתי אף אחד. לא, בסדר, רשות הפלסטינית, היא האחראית למצב שם. דווקא ברוך לא מאשים את ישראל. לא, אתה... אז בוא נמצא להשאיר אותנו את ישראל במצב הזה. לא, לא, אני מסביר מצב, אבל בוא שים לב להיגיון. שים לב להיגיון. אומרים אנשי פתח לרבות גורמים ברשות הפלסטינית, שבתקופה הקרובה הכאוס עדיף. עדיף על פני הכניעה לסיפוח. הכאוס עדיף על פני הקנייה לסיפוח. אז לכן, אז רבה, עדיף שאנשים יעבדו ולא ישבו... הבנת איך זה עובד? קודם חיי אדם בסוף, קודם... אתה לא רוצה שיצאו להפגין וזרקו בפרחה. ברוך ידיד, ראש הלסטייני ערבים, תודה רבה על העניין הזה. אנחנו ממשיכים בענייני הקורונה, ועדת החוץ וביטחון, דנה בפיתוח אמצעים טכנולוגיים למעקב אחר התחלואה. מצטרף אלינו רן רזניק, פרשן בריאות בכיר ישראל היום. שלום רן. אהלן, אחר הצהריים טובים. אז קודם ביי. כל, דנים באותו מעקב, מה שמתנגדים כרגע, אומרים שזה מעקב של השבק, וזה חדירה לפרטיותם של האזרחים? כן. מה? כן. לא, אז אם זו הייתה שאלה, אז אני אמשיך כן, את כן. דברייך, יערה, אוקיי. אני הרמתי לך להנחתה, כן. טוב, מצוין. אז קודם כל, אלה לא אמצעים חדשים, כן, אלה אמצעים. אני לא מדבר בהקשר של השבק שמשתמש בהם לצרכים של השבק, אלא בישראל, עכשיו, במאבק, בוא נקרא לזה אפילו לא גל ראשון, בשלב הראשון של המאבק בקורונה, השתמשו בשבק וביכולות הטכנולוגיות שלו לאתר את כל מי שהיה בקרבתו של חולי קורונה, ולפי נתוני משרד הבריאות, הצליחו באמצעים האלה של השבק, או באמצעי הזה של השבק, לאתר מאות ואלפים של אנשים שהוכנסו לבידוד, וצמצמו או הקטינו את ההידבקויות בקורונה בישראל. זאת עובדה אחת. ועכשיו, רוצה שר הבריאות ג'ולי אדלשטיין, ולא רק הוא, גם ראש הממשלה נתניהו, להחזיר את השימוש בטכנולוגיה הזאת, ואני חושב שבצדק רוצים אדלשטיין ונתניהו להחזיר את הטכנולוגיה הזו, כי משרד הבריאות לא מצליח באמצעים שלו, שחלקם הם אמצעים סופר לא טכנולוגיים, אבל סופר חשובים, פשוט אחיות בריאות הציבור שיעשו את החקירות האלה, לא מצליח לעמוד בקצב, ואפילו לא מצליח לגייס מספיק כוח אדם, למרות שהבעיה הזאת ידועה מזה חודשים. אבל גם מערכת הביטחון מערימה קשיים להבנתי. נכון, נכון. מערכת הביטחון מערימה קשיים, מכמה סיבות שלפי הפרסומים לפחות, הם חוששים בגלל הדרישה של בית המשפט העליון ולא רק, שההחזרה של הטכנולוגיה הזאת תהיה באמצעות חקיקה ראשית של הכנסת, שהחקיקה או הדיונים סביב החקיקה יובילו לכך שמידע קריטי, סודי בוא נקרא לו, על הטכנולוגיה הזאת, שמשבשת בדרך שגרה לפעולות נגד טרור, שהמידע על הטכנולוגיה הזאת יעבור למרות שהיא סודית, או זה יפגע בסודיות של הטכנולוגיה הזאת, שהיא קריטית למאבק בטרור, לא פחות מזה. אוקיי, אבל זה התפקיד שלהם. זאת הסיבה המרכזית שלהם. זה התפקיד שלהם. לא, אבל הטכנולוגיה... לא, יערה, דקה. אני אהיה רגע, אני לא אקרא לזה פרקליט השטן, כי אין פה לא שטן ולא פרקליט, רק אני אגיד, לא.
הטכנולוגיה הזאת היום, שהשב"כ השתמש בה, לצורך העניין עד הקורונה, לא הגיע לדיונים בכנסת, לא הגיע לחקיקה בכנסת, והשתמשו בה כפי שהשב"כ משתמש באמצעים שבהם הוא משתמש. עכשיו, כשזה מגיע מחדש לשימוש בקורונה, יש דרישה משפטית, גם פוליטית, אבל גם משפטית, לעגן את זה בחקיקה, ואז חלילה יזלגו הנתונים או המידע על הטכנולוגיה הזאת. זה לא חשש מופרך. כן. טוב, בוא נעבור לנושא שנתניהו מדבר עליו, עוד כן. הגבלות, עוד אזורים מוגבלים. אוקיי. נתניהו באמת מדבר שהערב יש אפשרות, יש סיכוי, שיכריזו על עוד הגבלות בשכונות מסוימות, כנראה בטבריה ובבת ים הפעם, אבל לא בטוח ששם או רק שם, כפי שכבר עשו לפני שבוע בשכונת עג'מי ביפו ובחלק משכונות רהט. ואני חושב שהאמצעי הזה הוא אמצעי מצוין, הכרחי, צריך לעשות אותו יותר ויותר מהר וגם יותר חזק, מפני שהדרך המרכזית כדי למנוע יערה, סגר, שוב, בכל המדינה, עם כל ההשלכות האלה הקטסטרופליות למשק ולחיים שלנו כישראלים, האמצעי כדי שזה לא יקרה, האמצעי הוא לעשות את זה נקודתית, בשכונות, בערים, באזורים. ולכן אני חושב שהאמצעי הזה מוצדק ככל שהוא יפעל. אז אתה אומר שאפילו יותר מהר מבחינתך צריך לעשות את זה. כן, מפני שעל בת ים, כן, על בת ים וטבריה יודעים כבר כמה ימים, וצריכים להיות הרבה יותר גמישים, מפני שעד שמחכים, ההדבקות מתגברות, ושימי לב לראש עיריית בת ים, שכבר הכריז בעצמו ולא חיכה לממשלה, ודורש לסגור את החופים בבת ים. כן, זה קצת עצוב שהוא, זאת אומרת, זה טוב שהוא עושה את זה, אבל לא הוא צריך לקחת אחריות. נכון, אלא הממשלה. לחלוטין. ולכן חייבים לעשות את זה יותר גמיש והרבה יותר מהר. תן לי פרשנות שלך לסיום. אנחנו ממושמעים, אנחנו לא ממושמעים, אנחנו ילדים טובים בעניין הזה, אזרחי מדינת ישראל? כן. אנחנו לא ממש ילדים טובים, ואנחנו לא ממושמעים מספיק. שימי לב שהאמצעים המרכזיים הם עדיין, בכל העולם, זאת לא המצאה ישראלית, מסכה, שמירת מרחק של 2 מטר, במקומות שבהם יש הרבה אנשים, שזה חנויות, מסעדות, בתי קפה, גם בבתים מול אנשים מבוגרים, הורינו, סבנו וסבתנו, ואני חושב שחלק גדול מאיתנו, חלק גדול מהזמן, לא שומר על זה מספיק. ושטיפת ידיים, צריך גם לומר. זה כמובן היגיינה ושטיפת ידיים, והנה חזרנו אולי לטובת הצופים. עשינו את המובל עלינו. כן, כן, כן. רן רזניק, פרשן בכיר לענייני בריאות, ישראל היום, תודה. תודה. תודה רבה. חברים, סיכום דברים, כן? אני חייב לומר שהזעזוע הזה מזה ששבק יסייע בהגנה על מדינת ישראל נראה לי מופרך. אני חושב שגם לשמוע את ראש שבק נדב ארגמן אומר שהעיקר שלא נגיע לזה, תראו, יש פה מצב חירום. אנחנו לא רוצים להיות איטליה, לא רוצים להיות מדינות אחרות. נכון. יש פה אמצעי יעיל. העובדה שצריך חקיקה ראשית להפעיל משהו שהוא בחירום, זה הבעיה. שעכשיו צריך להתבחבש עם זה בדיונים ובבגץ, אולי עד אז ייגמר הקורונה כבר. כן. ואם כבר מדברים על שבק וכל האמצעי הטכנולוגיים האלה, תשמעו, אנחנו מצאים במצב שבו אין לנו כל כך ידיעה או מושג איך לטפל במצב הזה, וכל פתרון הוא לא מושלם, תמיד יהיה בעיות. השאלה, נראה לי שהאמצעים הטכנולוגיים של שבק ושל מוסד וכל מה שמופעל עכשיו, פשוט צריך לתת עליהם ביקורת, ביקורת ראויה, אבל להפעיל את זה כי אנחנו רואים... אתה יודע מה הכי מצחיק? לכל אחד יש מיקום בטלפון. אתם לא חוששים מסמכויות מוגברות של מערכת הביטחון בעניין הזה? אם משמידים מיד אחרי את כל הראיות, כל בעצם הדברים... לא, הטכנולוגיה קיימת, אין פה שום דבר, הרי גם במשפטים יש דבר שנקרא את תיאוריית הפרי המורל. אתה לא יכול להשיג משהו עכשיו, אם אתה רוצה עכשיו להשיג מבן אדם איזושהי עבירה וכולי, להשיג ממנו איזשהו חומר. דובוב, give me a break. מה? א', הנושא קיים. אני חייב לומר. הם גרמו לזה שאני לא אאמין. בעניין הקורונה אני מסכימה איתך, אבל עדיין יש לי חשש מהגופים האלה. א', הנושא קיים, וב', אין היום בן אדם שלא משתמש באיזושהי אפליקציה שיש לה דיווח מיקום, ולכן זה פשוט בדיחה מוחלטת. אולי כדאי שפשוט הם יעברו לווייז, השבק יעבור לווייז. דובוב, אם כבר אתה מדבר, אתה רוצה לצאת לנו פרסומות? יאללה, חבר'ה. פרסומות. ועדת העלייה, הקליטה והתפוצות ערכה היום דיון במצבה של הקהילה היהודית במרוקו בעקבות משבר הקורונה. מצטרפת אלינו מרים לסר, סמנכ"לית קעליטה. שלום. מה שלומך? מעולה. היית בוועדה היום? כן, הייתי בוועדה. בואי תספרי לנו קודם כל מה קרה בקהילה היהודית במרוקו. יש שם 16, נכון? עד רגע זה 16 נפטרים, אחד מהם הוא אחד מהתורמים הגדולים של הקהילה, וגם זה השפיע על המצב הכלכלי בקהילה. נכון.
מדובר במספר די עצום יחסית למספר הנפשות שמונה הקהילה. בקהילה יש כ-1,200 עד 1,400, 1,500 יהודים. מספר הנפטרים 16, זה אחוז עצום. זה פגע בכל משפחה, וכל אחד מכיר מישהו שנפטר או חלה. מספר החולים היה כ-150 אנשים שחלו, 15 נפטרו. ראשי הדמויות העיקריות שמתו, אנחנו יכולים לדבר על מר ארי פרז, הוא אחד מהנדבנים הכי גדולים של הקהילה, ושני הוריו. וואו. מדובר ברב אדלמן מלובביץ' שהיה שם שנים, שאני הכרתי עוד כשגרתי שם, בן 85, נפטר מהקורונה. יש את הרופא של הקהילה, שכל יהודי היה הולך אליו, בן 56-8, שהוא גם טיפל בקשישים של הקהילה. הקהילה במשבר, אפשר להגיד, רוחני, קהילתי עמוק מאוד. למה זה קורה אבל בעצם? כי הרי הם מגיעים לתוך קהילה מסוימת, תוך בית כנסת וכו', בגלל זה? אז כן, כמו שזה קרה ברוב הקהילות, הייתה חתונה שנערכה באגדיר, אחד מהיירי החוב במערב המדינה. משפחות משטרסבורג הביאו את המחלה איתם ולאגדיר. חלק מהקהילה בקזבלנקה הוזמנה לאותה חתונה, והביאו את זה חזרה לקהילה בקזבלנקה, ומיד אחרי היה פורים, משתה של פורים בבתי הכנסת. פורים, כמו זה. אני הבנתי שהמלך לא מאפשר ליהודים לחזור ארצה. ככה אני מבין, אני מבין שרצו לארגן מטוס. כן. שיש יהודים שבאו לארגן מטוס, תראה, המספר של היהודים... בואי נשמע, אבל תכף נדבר גם מדינת ישראל. משהו הזוי. ברגע שפרצה הקורונה, אפשר להגיד שמרוקו טיפלה בזה בצורה מדהימה. סגרה את הגבולות מיד, עשתה סגר. עד היום הם בסגר חלקי, הם פותחים לאט לאט, רק שבוע הבא מתחילים הקלות. יותר מחמיר מישראל? הרבה יותר מחמירים. מספר הנפטרים בכל המדינה הוא 215. ומתוכם 16 יהודים? פחות מאשר בישראל, 33 מיליון איש. ומתוכם 15 יהודים. אחוז עצום ביחס לקהילה, כמו שאמרתי. והישראלים שנתקעו שם, תיירים, בעלי אזרחות כפולה, לא יכלו לחזור הביתה. אז הייתה התארגנות עם מטוס פרטי של אדלסון, שהתרים את הטיסה, את המטוס שלו, וחלק מהישראלים עלו לטיסה הזאת וחזרו הביתה. חזרו הביתה, אה? כן. תראי, כל פעם שאנחנו דנים פה בוועדות, אני שואלת, נו, ופתרונות, יש משהו שעלה, משהו פרקטי שאפשר לעשות? מה שעלה בוועדה, ואפשר לברך את יושב ראש הוועדה, דוד ביטן, דוד אמסלם שהיה שם, השר אמיר פרץ גם נכח. אמיר פרץ גם נכחו, כל מי ש... אמיר פרץ, מי שנפטר שסיפרתי עם שני הוריו, הוא מהמשפחה שלו, הוא הכיר אותו טוב מאוד. אז כך שזה פגע מאוד, זה פגע בו מאוד מאוד בצורה קשה. כולם באו בשתי מסקנות שיצאנו משם. אחד, צריך לעזור לקהילה שם. בדרך כלל, יהדות התפוצות עוזרות לישראל. היום המצב התהפך. אנחנו צריכים לעזור לקהילה שם, לחזק אותה. כן. מרוקו במשבר, אבל הקהילה גם. הרבה אנשים מוצאים את עצמם בלי עבודה. אלה שלא היו, שהמצב הסוציו-אקונומי שלהם היה נמוך, צריך לעזור להם יותר. הקהילה גם שם, יש להם אמצעים של התורמים המקומיים, התרימו גם אנשים... אין נציגות דיפלומטית אבל, אין איזשהו... לא, אין יחסים דיפלומטיים פתוחים, אבל יש הרבה דברים שקורים מתחת לרדאר, מה שנקרא, יחסים כלכליים בעיקר, והחילופים של מדע, של סחורות. שזה קורה. כן. הם עולים לארץ ורוצים לעלות לארץ? או, זהו. אני אגיע לזה. אוקיי. באמת, המשבר הזה... לא, אני רוצה ל... כן, בבקשה. אני רוצה לתת דברים שנאמרו היום והם מאוד חשובים. נתן תחושה שברגע שאתה סוגר את הדלת, אתה רוצה לפתוח אותה. הרגשה שאתה כבר לא יכול לחזור הביתה, כי בשביל המרוקאים, היהודי מרוקו, ישראל זה עדיין הבית, תמיד היה הבית. וברגע שחסמו את הגבולות, הם הרגישו שהם במצוקה. למה בעצם הם נשארים? למה להישאר? הרי זה כמו, זה 2,000 יהודים. יש 1,200 ב... למה להישאר? הרי זה יהדות שעלתה כולה כמקשה אחת לישראל. ואני חייב גם לומר, יהדות שקיבלה פה ביטוי מדהים, זאת אומרת, מימונה וזה, יש לך פה חיים טובים. אתה מדבר בעניין. שוואי, מימונה זה לא התרבות המרוקאית, רגע. מימונה זה לא התרבות המרוקאית, וגם לא מטבוחה וגם לא חיים. אם אני רק אוכל להשלים את המשפט, אני בכלל לא רוצה לדבר על הגזענות והכל, אני רק רוצה להגיד שיהדות מרוקו נמצאת כולה בארץ, ולכן מי שבא לפה ממרוקו לא נתקל בכתף קרה. למרות יש הרבה אנשים ש... זה בטוח. לכן זה מוזר. יש הרבה מקהילה פה שדווקא נוסעים לשם, הרבה יותר מ-1,200 בשנה. אני רוצה, סיוון רב, מאיר העיתון... כן. מספר הישראלים שמבקרים במרוקו מגיע ל-50,000 בשנה.
מספר עצום של תיירים. והם שומרי הגחלת שם של הקהילה. כן, הכשרות, הכשרות גם ניזונה, יש המון מקומות שאפשר לאכול כשר, בגלל אותם התיירים שבאים וצורכים את זה. לא רק בשביל הקהילה המקומית. עכשיו, למה הם נשארים? יש אנשים שמאוד קשה להם לצאת משם, קודם כל, אסור להוציא כסף ממרוקו. אסור להוציא כסף. עד היום? עד היום. חברים, זה דבר אחד. דבר שני, זה מקצוע, איך אתה תסתדר בישראל, מדינה הרבה יותר יקרה. העיתונאית סיוון רב מאיר הייתה היום גם דיברה בוועדה מהזום, והיא כותבת, היא כתבה בין השאר היום על סוגיה שעלתה בוועדת קליטה. מנכ"ל רשות האוכלוסין פרופסור מור יוסף אומר כך, נכון להיום ישראל סגורה ליהודים. ישראלי יכול לחזור הביתה, יהודי יכול לעלות, אבל יהודי שרוצה לבקר לא יכול, גם אם הוא נשוי לישראלית או בן של ישראלי. זו החלטה ערכית לסגור בפנים את ישראל. כן, משרד הפנים והרשות האוכלוסין יש לה חוקים משלה. כל מי שישראלי, אפילו אם הוא לא תושב ישראל והוא תושב מרוקו עדיין, הוא יכול לעלות לארץ. יש לו אזרחות, אי אפשר לחסום בפניו את הכניסה לארץ. מי שתייר, יהודי, אפילו אם הוא יהודי והוא תייר, הוא לא יכול להיכנס, אין מה לעשות, אי אפשר. כלומר, או שתבוא להשתקע. עולים חדשים, עולים חדשים שעושים תיק עלייה, מאפשרים להם להיכנס לישראל. אין שום בעיה. אבל יש כאלה שרוצים לעלות משם, יש יותר רצון להגירה עכשיו? בוודאי, נפתחו הרבה תיקים לגבות המשבר. כמו שאמרתי, התחושה הזאת שאתה רוצה משהו וסוגרים בפניך את הדלת, הם נרשמו כ-30 משפחות, שזה הרבה. בדרך כלל יש 60 משפחות. זה 2% מהקהילה. יש 60, בדיוק. זה המון, בדרך כלל יש 60 בשנה. ופה רק בגלל המשבר 30 נרשמו ופתחו תיקי עלייה. אתם מקבלים את הפניות לקהליטה. קהליטה... אנחנו קהליטה, זה ארגון גג לעולי צרפת, צרפת ודוברי צרפתית. צרפוקאים. צרפוקאים אם אתה רוצה, כן, דוברי צרפתית. היא קיבלה את זה. ואני הממונה על מרוקו בקליטה, אני הסמנכ"לית בכל מיני תחומים, אבל מרוקו הוא בליבי, ואני דואגת לאפשר, זאת אומרת, שהממשלה, ומה שהצעתי היום בוועדה בכנסת, לבנות איזו תוכנית קליטה מותאמת לאוכלוסייה הזאת, יש פה משפחות צעירות, ויש בו גם קשישים, צריך לעשות משהו, זה התאמה של הסל קליטה, להגדיל אותו למשך שנה, שנתיים, עד שאנשים יוכלו לרכוש את השפה קודם כל, ומקצוע. אנחנו יודעים שגם... אולי זה ההזדמנות דווקא לכונן יחסים דיפלומטיים סוף סוף עם מרוקו, דווקא המשבר הזה, שהרי יש יחסים חמים, יש יחסים מאוד אדוקים, יש אפילו טיסות ישירות או אפילו דרך צרפת. דרך כל מדינה באירופה. דרך המדינה, אולי זה הזמן לכונן יחסים דיפלומטיים עם המדינה כל כך חשובה. תראי, בחוק הלאום יש מחויבות של מדינת ישראל לכל היהודים גם בתפוצות, דרך אגב גם לכל האזרחים הישראלים שנמצאים בתפוצות, ולכן אני חושב שזה פשוט צורך מיידי, כי אחרת אני, יש לי קרובי משפחה בצ'ילה, מה שהם עוברים כרגע, זאת אומרת, זה פעמיים, גם סגר, אין לך שום קשר למדינה, אתה לא יכול להגיע לפה לפגוש את המשפחה שלך, אני רציתי לבקר אותם, אני לא יכול, וגם אם תקועים בבית, העוצר והסגר בחול זה לא כמו בישראל, ש-100 מטר, 100 מטר שמה, לדוגמה, בצ'ילה זה פשוט מדהים, אתה רוצה ללכת לקנות משהו בסופר, אתה פונה באמצעים דיגיטליים למשטרה, אתה מקבל 2 אישורים בשבוע עד 3 שעות. זה מה שאתה יכול לעשות. אני רוצה לראות את זה מהצד. אז להיות יהודי בישראל. אז להיות יהודי. להיות יהודי בתפוצות אף פעם לא יקר. אבל עכשיו אנחנו נמדדים באמת ברגע המשבר, ואנחנו מחויבים לעשות הכל כדי לעזור להם, ואני חושב שמה שנעשה עד עכשיו לא מתקרב אפילו למה שמספיק. בואי נדבר באופן כללי. מדינת ישראל לא מספיק אפקטיבית בקליטת כרגע במשבר הקורונה. אני לא מדבר באופן כללי שזה גם לא, אבל... כרגע במשבר הקורונה לא מספיק יעילים בקליטת יהודים. אני יכול לדבר לגבי כל מה שנוגע ליהודות צרפת. גם בצרפת יש גל עלייה שאנחנו צופים לו בקיץ הקרוב. נפתחו תיקי עלייה, הייתה בעיה בירוקרטית, כי בצרפת הממשל לא היה פתוח כדי לאפשר להוציא מסמכים, כדי לפתוח תיקי עלייה. גם במרוקו אגב, אבל במרוקו הרב שהיה צריך לתת תעודת יהדות, קיבל את האנשים בבית ונתן את האישורים. בצרפת זה לא היה ככה, אבל זה עומד להשתנות, ואנחנו צופים לגל עלייה גדול בקיץ. איך אנחנו ערוכים? מדינת ישראל לא ערוכה בצורה, מה שנקרא, מותאמת לאוכלוסייה. יש לה מין פס ייצור, כולם צריכים לעבור אותו דבר, אותו סל קליטה, אותם התנאים, וזה לא עובד ככה. כל... זה לא עבד בשנות ה-50 על ההורים שלנו, אז למה זה... למה זה השתנה? ואת חווית את זה ב... אני בעצמי, אפשר להגיד, שהייתה לי קליטה טובה. כי אני הגעתי בגיל 18, זה הגיל המדהים והכי טוב לעלות ארצה, כי אתה בא לבד, אין לך אחריות, הישר יש הכרה בבעלי מקצוע, אני יודע שליהודי צרפת עושים להם בעיות קשות מאוד שמגיעים לארץ, רופאים ואופטומטריסטים, פשוט משגעים אותם, צריכים לעשות את האישור ואת הבחינות מהתחלה. פה אני חייבת לתקן אותך, היו בעיות, רוב הבעיות של הדיפלומות והכרות נפטרו,
אני יכולה להגיד שבזכות גם קליטה, שפעלנו הרבה בכנסת, אני כבר לא יודעת, הקודמת או הקודמת או הקודמת. כן, אף אחד לא עוקב. בדיוק. בהכרה של תעודות של רופאים, הם מקבלים הכרה אוטומטית, רופאי שיניים גם, ורוקחים. אני חושב שהם יותר, ההכשרה שם נראה לי יותר טובה מפה. אבל יש עוד מקצועות שאנחנו עובדים עליהם, בעיקר האחיות, ושם אנחנו נתקלים בבעיה מאוד מאוד גדולה, שהם לא מכירים את התעודה של יש קצת חבר רק להגיד משהו להשבית השמחה והכל. אני חושב שמדינת ישראל היא לא, אמנם מדינת מקלט, יודעים, עיר מקלט, אבל חבל שלא נזכרים את זה במשך כל השנה, לעות לארץ ורק שקשה, פתאום נזכרים שיש כאן את המדינה. יש פה, אני חושב שאי אפשר לשפוט. עם המשבר הקשה שנקלענו אליו, יש פוטנציאל אדיר, אדיר, אדיר. אבל בוא נגיד שהמדינה צריך לשים את זה על השולחן, צריך לנצל את זה. אגב, אנחנו עוסקים בנושא הזה כל שבוע, כי עולה כל שבוע בוועדות הכנסת, אז עכשיו זה הקהילה המרוקאית, אבל עסקנו באמריקאי. אני רק אגיד משפט לסיום. סבא שלי עלה מטורקיה בשנות ה-50, והדרך שהוא נאלץ לעבור כדי להביא את הכסף שהיה לו שם לפה, ונאלץ לוותר גם חלק מהדברים. בוא נגיד ככה, גם אתה חלק מהשורשים שלך. לכן אני אומר, לבוא ולשפוט מהצד אנשים, אני הייתי ממליץ לא לעשות את זה. אני לא שופט, אני רק אומר שאם אנשים רוצים לבוא לעלות לארץ, בוא ניתן להם לעלות לארץ. הלוואי שלידת העלייה, לא קשור באיזה שעה הזאת. לעלות לארץ, דרך אגב, הציונות, לא יהיה תלוי בווירוס עולמי. דרך אגב, הציונות לא בטוח שהיא לא הייתה בשיאה, בוא נגיד ככה, עד שקרו כל מיני דברים בהיסטוריה, ופתאום הייתה עלייה גדולה. והציונות והרצון של התפוצות לעלות כערך לאומי. העלייה צריכה להפוך לערך לאומי, כפי שהייתה בהקמת המדינה. ובלי שום קשר לשום נגיף, אבל... אני יודע שהיום צריכים נזהרים להגיד את המילה עלייה, כשחס וחלילה זה לא ייפגע באף אחד, אוי ואבוי, אתה אומר לי לעלות לארץ. מרים לסר, נכון לסר? ארגון קליטה, תודה רבה שהיית איתנו. תודה רבה לך. אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות קצרה, מיד חוזרים. טוב, חברים, ננסה לראות את הקטע? בוא ננסה לראות את הקטע. על הוצאות של ראש ממשלה לצורך עבודתו כראש ממשלה. מה עמדתכם בעניין הזה? החוק... אני לא יודע, החוק אנחנו נדע. בדיוק. תגיד אתה, מה עמדתכם? אין לנו עמדה, בעניין של גילום. גילום מעביד, גילום שנעשה על ידי מעביד, אין לנו עמדה. ראש ממשלה חייב לשלם מס על ההוצאות שלו בתפקידו כראש ממשלה? חייב לשלם? כרגע? לא יודע כרגע, אתמול, מחר. מה העמדה, לא מה כרגע. רגע. טוב, ולפני 2018. רגע, לא הבנתי. איפה המכתב הזה? גיא, תסתכל עליי, אל תענה לאף אחד, בגלל שאני רוצה להיות ממוקד ואני לא רוצה לעשות טעויות. רשות המיסים, מי גובה את הכסף, את המס, את כל מה שנלווה, גילום, לא גילום, לא חשוב. אני רוצה לדעת, במהלך כל השנים, האם עמדת רשות המיסים היא כזאת שצריך לגבות מס? מראש ממשלה לצורך מילוי תפקידו, בהוצאות של לצורך מילוי תפקידו. המצב המשפטי וטובת המעביד זה דבר שהוקרא פה לפני ההפסקה. זה המצב המשפטי. לגבי מצב עובדתי כזה או אחר, אנחנו לא נתייחס להליכים שנעשו או לא נעשו. לא. היה בגלל. לא הבנתי, אתם דיברתם כשאני לא הייתי, וזה לא... לא, אני לא דיברתי עם אף אחד, אדוני. אמרת שדיברתם בחוץ. אבל אין לי עמדה לפה לשם, אין לי. אני שואל שאלה, אתה... אל תחלק את זה לכמה חלקים. אני שואל, גביתם מראש ממשלה כלשהו, במהלך כל השנים, האם גביתם מס על דברים, הוצאות, שהם לצורך מילוי תפקידו, כן או לא? אני לא יכול לענות על ה... למה אתה לא יכול? גבינו או לא גבינו מס. תגיד לא. אני לא יודע גם. מה אתה לא יודע? אני לא יודע אם גבינו או לא גבינו. אתה ותיק, אני סומך עליך כל הזמן ברשות המיסים, אז אם אתה לא יודע, אז אני לא יכול לסמוך עליך. תעשו לי טובה. באמת, אתם רוצים כל אחד להיות יותר זה. אני רוצה תשובה, גיא. אני לא מתכוון להרפות ממכם. אתם מהווים גורם מרכזי בכל העניין הזה. אבל תיקון אחד... אתה יודע מה? אתם מוציאים שומה וכל מיני דברים. אתה לא יודע לענות כאן בוועדה, אנחנו ועדת השירות. אתה לא יודע לענות לחייבים, לא חייבים, אתה גם לא יודע מה העובדות. אתה לא יודע שום דבר, ואתם מעמידים אותנו, אתם מעמידים אותנו במצב הכי לא נעים שיכול להיות. מה אני אומר לעם ישראל עם רשות המיסים? אתם חלק מאיתנו. בכלל, למה מנהל רשות המיסים לא כאן? למה? מכל דיון כזה בורחים? רק אני צריך לעמוד בחזית. תיתנו תשובות. שילמו מס ראשי ממשלה לדורותיהם, כן או לא?
טוב, בסוף התשובה הייתה אין לי תשובה, וככה עונה פקיד בכיר. דיברנו על הקטע הזה בתחילת השעה, אבל רצינו, היה לו חשוב להראות אותו. ככה מגיב פקיד בכיר לטענות של יושב ראש ועדת הכספים, חבר הכנסת גפני. בזלזול הזה, בבוז הזה, תחשבו על הקטע הזה, תחשבו על המעמד. זו התשובה, חברים, משפט, כי אנחנו עוברים מיד לחברת הכנסת פרידמן. הפקיד כן. הזה, אם הוא עובד ברשות המיסים, הוא כנראה לא מכיר את התשובה של רשות המיסים ליועץ המשפטי לממשלה, שכתוב פה במפורש מ-2016, בבדיקה מול רשות המיסים נמצא, כי מבחינת דיני המס, 3 נקודות, ההוצאות אינן בגדר ההכנסה החייבת במס. הוא ממונה חקיקה ברשות המיסים. אז הוא לא מכיר את המסמך הזה. זה בן אדם שצריך בכנסת, לתת תשובות. אז או שהוא לא מכיר, ואני לא רוצה לחשוב על האופציה אחרת. אני לא רוצה לחשוב. בושה וחרפה. אני חושב שזה לא בסדר כן. שלא נותנים לבן אדם, עם כל הכבוד, מגיע מנהל רשות המיסים. אני מסכים גם לא עם גפני, כן. ששולחים לשם איזה פקיד, ממונה חקיקה, באמת אדם כן. כמו משכמו ומעלה. אבל בדיון כזה מהותי, לשלוח מישהו שהוא... לא, אבל זה נבדק מול רשות המיסים. זה נבדק מול רשות המיסים. זה לא פחדנות, זה לשחק את המשחק, זה המשחק. זה לצחוק על נבחרי הציבור בעיניים. זה להשאיר את הסימני שאלה. לא שמעתם מה הוא אומר, הוא אומר, זה בבדיקה, בדיונים. מה זה בבדיקה? אין לך דעה, אין לך דעה. על מה אתה מקבל כסף? תקשיבו, יש לנו אורחת, מה זה אין לך דעה? אתם עושים לנו בושות עם הצד. אם זה יהיה החזר מס שלא יהיה לו דעה, אני מבטיח לך. אם זה יהיה החזר מס שלא תהיה לו דעה, אני מבטיח לך. אנחנו נמשיך להתווכח, חכו, חכו. החוק הנורווגי עבר בכנסת, ואנחנו רוצים לדבר עם חברת הכנסת תהילה פרידמן מכחול לבן. מצטרפת אלינו, שלום. שלום, שלום. נו, בואי תספרי לנו. סוף סוף נכנסת לכנסת, איך ההרגשה, איך מתחילים? איזה לשכה יקדה. איך ההרגשה? מתרגשת, חוששת, מתפללת, הרבה דברים ביחד. איך מתחילים? הם קצת מנסים להתמקם, להבין מי נגד מי, היום ללמוד לקראת חוק התקציב, להתכונן, זה הולך להיות תהליך אינטנסיבי, קצת להבין תהליכי חקיקה וכאלה, ואם יצא שם משבוע הבא. להתחיל לעבוד ממש. אפשר לקבל ממך כמה נקודות ככה שאת שמה לעצמך כמטרה לקדם בכנסת ישראל? לגמרי. הקשר עם יהדות התפוצות, יש לי איזה רצון להיות כמו אי פקרק בהפוך, נושא דת ומדינה, המקום של יהדות מדינת ישראל, איך יהדות היא גורם מחבר ומלכד ולא עילה למריבה תמידית. נשים, אני פמיניסטית ותיקה, הנושאי נשים קרובים ויקרים לליבי. וגם יש הרבה נושאים שקשורים בחינוך, בקשורים ספציפיים, החינוך הממלכתי חרדית, יש כמה נושאים שקשורים לחינוך שאני רוצה לפעול כדי לקדם אותם. חברת הכנסת פרידמן איתנו? ואם אני אצליח, כן, עם אוקיי. שנה היא תמיד הראש. קטנה, כן. תמשיך, יעלנו קטיעה קטנה, כן. טוב, אנחנו מתקשים לשמוע... בדיוק, אז לשאול מה הילכת לעשות מה... רק להגיד... מתקשים לשמוע, חבל, זה חברת הכנסת פרידמן עברה מיש עתיד לכחול, אבל אני מדבר איתה על זה, כן. ציון ענק לשבח על המהלך הזה, מהלך חמיץ, כל הכבוד ליאיר לפיד בזמנו, הכניס הרבה עלי תאנה דתיים, אני שמח שהיא התעוררה בזמן, אין מקום לצערי היום לדתי במפלגה של יש עתיד, אני מזכיר לכם מפלגה שחרתה על דגלה, ממשלת אחדות חילונית, כל המהלכים, דרך אגב, ברגע שירים את הראש, הוא דחק אותה ואת אלעזר שטרן ואחרים לסוף, לקצה של הרשימה. אני מזכיר לך שזו מפלגה שהתחילה עם שי פירון בעשירייה ועליזה לביא, ולא פלא שהיום הם לא נמצאים שם, כי הם העיזו לדבר קצת על דת וקצת על יהדות, השם ישמור ביש עתיד, זה לא עובד ביחד. בוא נגיד שכחול לבן היום עם אחוז הדתיים הכי גבוה, זאת אומרת, חבר כנסת הדתיים יותר מהבית היהודי וימינה, אפילו מהליכוד יותר, נכון? כאילו אם אנחנו... האמת לא ספרתי. לא ספרתי, כאילו עכשיו, אבל לדעתי... כמה שיותר נשים בכנסת זה יותר טוב, כמה שיותר נשים דתיות בכנסת זה טוב, וכן, גם נשים שמסכימות להיכנס לממשלה בראשות נתניהו, אפילו הם היו במפלגה תחת יש עתיד, שמע, זה... רגע, תהילה חזרה אלינו? זה על סף הנס. חברת הכנסת פרידמן איתנו בחזרה, אנחנו שמחים שאת איתנו. פרגנו לך ביתיים באולפן. בואי נדבר על המעבר, קיבלת ביקורת במיוחד מהשותפים לשעבר על המעבר מיש עתיד לכחול לבן, איך את מתייחסת לביקורת הזו?
תראה, אני עזבתי את כחול לבן, את יש עתיד לפני 3 חודשים, בחודש מרץ. כשיש עתיד פרשה בעצם מכחול לבן, על רקע המחלוקת אם כן או לא להיכנס לממשלה, הייתה לי עמדה עקרונית בנושא הזה, אני חשבתי שצריך ממשלה רחבה, אני חשבתי שצריך ממשלת אחדות. אני חשבתי, זה לא היה סוד שזו עמדתי, אני כתבתי את זה עוד לפני הבחירות, אני פעלתי את טובת אחרי הבחירות, אז... אז כשהיה הפיצול, הודעתי שאני עוזבת. לא ידעתי אז שיהיה חוק נורווגי. גם בזמנו דובר על נורווגי מדלג, או על מדלג גם עליי. לא, אז, ועכשיו זה לפני כמה שבועות, זה נולד. אבל בכל זאת לא קצת מעליב דברים שאומר יאיר לפיד, חברים אחרים בתוך המפלגה. כן, תראה, יש הרבה כאב, אני יכולה להבין אותו. יש גם התבטאויות שאני טוב היה להם שלא יאמרו, מי שיאמרו, אבל בסדר, אני מקווה מאוד ש... אני מקווה שזה יעבור. מקווה שיעבור. טוב, פוליטיקה כמו פוליטיקה. חברת הכנסת תהילה פרידמן מכחול לבן, בהצלחה ותודה שהיית איתנו. תודה רבה. אני אגיד משפט לסיום. כן, לפני לסיום, שאנחנו נפרדים, כן. משפט, גם עם גפנים אתם רוצים לא, להתייחס, משפט אנחנו... משפט לסיום לגבי תהילה פרידמן. כן. כשיאיר לפיד בגד בבוחריו, שהוא התחייב בפניהם עשרות פעמים, שהוא לא יושב עם ממשלה בתמיכת המשותפת, הוא לא קיבל כזאת ביקורת. אבל כשחברת כנסת שהתחייבה לפני הבחירות, שהיא תיכנס לממשלת אחדות, בהתאם להתחייבות של המפלגה, הוא מרשה לעצמו לבקר אותה. זאת הצביעות, וזה מה שעצוב. תהילה פרידמן קיבלה סיקור מאוד מאוד אוהד לפני הבחירות, כי בכל זאת הדתייה שנכנסת ליש עתיד. עכשיו, ברגע שהיא עומדת במילה שלה, נכנסים בה ומקללים אותה. זה פשוט עצוב, זה כואב, ושמח שיש פה את הבמה, לראיין אותה ולתת לה במה חיובית. יכול להיות שכשיש מפלגה שהיא נשלטת בידי אדם אחד, וכולם צריכים להתיישר לפי האמירות שלו, ולא מביעים דעות, ובטח אין בחירות, אז יש אנשים שפשוט אומרים, זה לא מתאים לנו, ואפרופו זה, אופר שלך, לא שומעת את הציוצים מטעם כחולה. אני אומר את זה ככה, גם כשיש עתיד, אנחנו ראינו את כל... הייתי בטוח שזה התפרק בכלל במרץ הקודם, שהוא ובני גנץ הפרידו כוחות. לקח שנה ושלוש מערכות בחירות בשביל שזה יקרה, ועדיין רוב האנשים נמצאים שם, ויש אנשים מאוד מאוד טובים ברקע. כשאני מסתכל גם תהילה פרידמן, אתם יודעים מה, אפילו גם אלעזר שטרן, למרות שהוא מפלגה הלא נכונה כרגע. אבל זה חיזוק מאוד משמעותי גם לצד היותר ליברלי בציונות הדתית, ואני חושב שזה משהו שכן יוכל לעזור, ואני קורא מפה לתהילה פרידמן גם לחזור עוד יותר, היא כבר עזבה מפלגה אחת, תעבור לימינה, נראה לי שם המקומה האמיתי. אתה חושב כי אולי בעמדות היא לא... ברוך השם, היא לא ימינה. אני לא רואה אותה, אני לא רואה אותה יושבת ביחד עם סמוטריץ', היא הייתה יושבת ראש נאמני תורה ועבודה, חבר הכנסת סמוטריץ', יש לו עמדות אחרות, אבל שוב, אני רוצה לחדד את זה, שהנה, אני חושב גנץ, כמה שירדנו עליו, אני לא חושב שיש מישהו בימין שלא ירד עליו, הוכיח אומץ לב, פתח את הסכר הזה של לא לשבת תחת נתניהו, שלי חימוביץ' ואמיר פרץ, וכל האנשים האלה, כאילו, אתה יודע, כמו שנוצרי יעשה ישיבה בכנסת עם יהודה איש קריות, והנה גנץ פרץ את זה, ואנחנו רואים עוד שהולכים אחריו, וזה מבורך. ונראה איפה אנחנו מצד בני גנץ. אני כנראה, אני אומר לך, כנראה לא כראש ממשלה ולא כראש ממשלה חליפי. למה אתה אומר את זה? למה? בוא נסתכל מצד בעיניים. אני חושב שזה מבורך, וכן ירבו. כן ירבו. אנחנו, בכל הדיון הזה, ואני רואה גם את כל ההתרחשויות ביש עתיד, יש עוד כמה, בוא נגיד, פרסומים על הפרק, אני לא יודעת אם יש עתיד תיראה כמו שיש עתיד נראית, זה בסוף יחזק את יאיר לפיד או יחליש את יאיר לפיד? אני חושב שזה יחזק את יאיר לפיד, הוא נמצא כרגע במצב טוב, הוא אופוזיציה, אופוזיציה הכי קל לצעוק, אוקיי, ולכל מי שעושה, ותמיד הוא עושה ממשלת צללים, ואתה... נותן את הביקורת, והכי קטן את הביקורת, ולשרוק מהיציאה במקום לשחק על המגרש. והוא יצבור אוהדים, ואני מקווה רק שמתי שהוא גם ייכנס לקואליציה, כמובן שהדעות שלו יתאימו לנו. אני חייב לומר שאני חולק עליך. קודם כל, נוצרה לו פגיעה קשה, הוא קיבל בין 2-3 מנדטים מהאגף הליברלי הדתי. האגף הזה נעלם אצלו, כבר לא קיים. זה א' וב', לאנשים זיכרון קצר. לא, רק שנייה. ודבר שני, הוא עכשיו שובר שמאלה באופן קיצוני. אז אמנם גנץ לא יישאר עם, לא יודע כמה, 15 או 17 מנדטים שיש לו עכשיו, אבל בקרב בין יש עתיד
דרך אגב, צריך לחבר עכשיו גם את ליברמן ליש עתיד, כי זה אגף החדש, אבל בקרב, בין גנץ לבין לפיד, לגנץ יש הרבה קולות שהוא יכול לקחת. אני חושב שהוא רק התחיל, ואני מאחל לו הצלחה, בסופו של דבר, הצלחה שלו, זה הצלחה גם של מחנה הימין, כי הנה, אחרת לא היינו מקימים ממשלה. מה לעשות? אני רואה שעכשיו... מה לעשות? אני לא תומך בו, אני לא מחזיק בדעות שלו, זה מבורך שאפשר להקים ממשלה בישראל. כן, אבל אני לא בטוחה שהוא תמיכה של הימין, כי בסופו של דבר, תשמע, הם כרגע, לפי מה שאני רואה, ובמיוחד גבי אשכנזי, מכשיל לתוכנית החלת ריבונות. זה... אני עושה הפרדה עצומה בין גבי אשכנזי לבין בני גנץ. גבי אשכנזי, מהרגע שהוא נכנס לממשלה, דרך אגב, מי שלא צפה את זה, אני לא מבין למה הוא מופתע, עושה הכל... בשביל כזה ליכוד? כדי, אני קורא לזה להטריל את המערכת, להטריל את הריבונות, להטריל דברים אחרים, גבי פשוט... גבי אשכנזי? לעשות הכל... כן, אין לו שום היסטוריה כזאת. אין לו שום היסטוריה של חתירה מאחורי הגב, זה פעם ראשונה שהוא עושה את זה. הראשון צריך להיזהר ממנו זה גנץ. טוב, חברים. מתן השנותן דובוב, תודה רבה שהייתם איתנו. תודה. בשעה הזו אנחנו חוזרים מיד לשעה השנייה עם פרשנים חדשים ונושאים נוספים. מיד חוזרים. האם הגיע זמן להפרטת תחנת השידור הצבאית? אתמול פנה הרמטכ"ל, כך פורסם לפחות אתמול, שהרמטכ"ל פנה לשר ביטחון לבקש... בעצם להפריט את גלץ, הוציא את גלץ מצהל, מצטרף אלינו חבר הכנסת מתן כהנה, מימינה, ברוך הבא קודם כל. ערב טוב, יאללה. אתה הגשת את ההצעה, יש הצעה נוספת מהליכוד שהוגשה בנושא הזה. חשוב לי לתת קרדיט למי שמגיע. יאללה, פרגונים אנחנו אוהבים. שלמה קראי הגיש את ההצעה לפניי, אני הגשתי את ההצעה, קפצתי על העגלה של שלמה, אני האמנתי בזה כבר קודם, אבל הקרדיט לשלמה. טוב, אז מה בעצם, מה עומד מאחורי ההצעה הזאת? מאחורי ההצעה הזאת עומד ההיגיון הבריא שלא ייתכן שלצבא הגנה לישראל תהיה תחנת רדיו. אני אומר לך, כאחד ששירת בצהל 28 שנה, הייתי עסוק באלף להסתיר את עמדתי הפוליטית, ובית לחפש כל הזמן את המחנה המשותף... הסתרת טוב אם קידמו אותך בצהל. את רואה? לא, זה לא קשור. הייתי עסוק במחנה המשותף הרחב, המאחד, ותחנת רדיו, כל התקשורת מעצם טבעה, היא מחפשת רק לפרד ולפלג, ולחפש את הצהוב ואת הקיצוני. ולא יכול להיות שמשהו גוף צהלי עוסק בדבר הזה. עכשיו אני רוצה להגיד לך, יערה, זה שלב ראשון, כי בעיניי אחרי שנגמור להפריט או לסגור את גלי צהל, נעבור גם לתאגיד. גם מדינת ישראל לא צריכה שידור. פרה פרה לפני התאגיד זה גם חשוב. שר הביטחון הקודם חושב על ההצעה הזאת, או למה הוא לא עשה אותה? שר הביטחון הקודם התעסק בלדחוק את האיראנים מסוריה, התעסק בקורונה, היה לו הרבה במה להתעסק. אני חושב שאם הקדנציה שלו הייתה מספיק ארוכה, הוא היה עושה גם את זה. הוא היה מגיע להפרטת גל"צ או סגירת גל"צ. אני משוכנע. למה כל שר הביטחון הקודם לא עשו את זה, אבל? בוא נדבר. אתה יודע, זה לא גל"צ, הרבה מדברים על לסגור את גל"צ, בסופו של דבר זה לא קורה, כי זה... אני חושבת ששר הביטחון לשעבר ליברמן קצת מצטער על זה שהוא לא עשה את זה היום. אגב, עם כל הביקורת שנשמעת. עוד מילה, גם הרבה יותר נוח לנו, כולם אומרים עכשיו, תראו, גל"צ מאוזנת. נכון, גלץ יחסית מאוזנת, ודווקא לכן עכשיו נוח לנו לדבר על זה, כי אם עכשיו גלץ הייתה במוד השמאלני שלה, אז היו אומרים, אתם אומרים את זה מפוזיציה, ואני אומר, זה בכלל לא משנה. גם אם גלץ עכשיו הייתה מוטה ימינה... גלץ גם היום לא מאוזנת, זה לא משנה, זה לא רלוונטי. בדיוק, בדיוק, זה לא משנה. לא ייתכן שצהל עוסק בשידור, ובטח במחלוקות פוליטיות. אז באמת, איך אנחנו מתקדמים לתאגיד? כלומר, יש היום שר תקשורת חדש, שיגידו גם שהוא איש ימין. יש שיגידו, כמו שאמרת, פרה פרה יערה, רגע נסדר את העניין עם גלץ ונעבור קדימה לתאגיד. אני פשוט חושב שלא הגיוני, כמו שלמדינת ישראל אין עיתון, גם לא ייתכן שלמדינת ישראל יש טלוויזיה. לא צריך את זה, זה פשוט צריך להיות מופרט מלא מלא. תגיד, אתה לא מפחד, אתה משחק פה באש. הכי הרבה, תמשיך אותם להזמין אותי בערוץ 20. תקשורת, לא, התקשורת תצא נגד הדבר הזה, אתה פוגע בדבר החשוב, גם התאגיד, גם גלת, זה פנינה בתקשורת הישראלית. לא באתי לפוליטיקה כדי לעשות מה שנעים וקל, באתי כדי להשפיע, באתי כדי לעשות את הדבר הנכון, וזה בעיניי הדבר הנכון. טוב, בוא נדבר על החלת ריבונות, כי אי אפשר בלי. החלת ריבונות. החלת ריבונות. כן. מה קורה עם עמדתכם? אני שומעת כל מיני עמדות מבולבלות מכיוון ימינה. עמדתנו מאוד פשוטה. אני חושב שהקרדיט בכלל לכל הנושא הזה של ריבונות הוא מגיע לנפתלי בנט ואילת שקד, שרק בכניסתם לפוליטיקה בכלל התחילו לדבר על כל הנושא הזה. נכון, ארז צדוק פה אמר לי פעם שהוא דיבר על זה הרבה קודם. אבל בסוף, מי שבאמת הכניס את הדבר הזה... מרגיש לי שנתניהו פה לא פקטור בשיח הזה. רגע, רגע, שפועל הזיכרון. אתה רואה? שפועל הזיכרון, יפה מאוד. עכשיו, זה בסדר. אבל כפוליטיקאים הם הראשונים שדיברו. דיברו על זה כמה. חבר'ה, ארץ צדוק נכנס לאולפן ואני לא... ארץ צדוק נכנס לאולפן ולא הצגתי אותו. חזר לאולפן, חזר. אז אני רק רוצה להגיד, בסוף, מי שהכניס את הרטוריקה הזאת לשיח הציבורי בישראל היו נפתלי בנט ואילת שקד. הליכוד אימץ, לפחות בדיבורים שלו, את הדבר הזה.
אנחנו הראשונים שרוצים ריבונות, אבל אם זה בא יחד עם מדינת טרור פלסטינית בלב שטחי מדינת ישראל, זה פשוט סכנת נפשות, אסור לנו לקרות, אסור לנו לתת את הדבר הזה לקרות. אנחנו אומרים נתניהו, הבטחת ריבונות, בכל מערכות הבחירות האחרונות הבטחת ריבונות, יאללה, די לדבר, פשוט תעשה את זה, אנחנו נמחל לך כפיים בחוץ, נעודד אותך לעשות את זה, רק אל תביא לנו לפה מדינת הריבונות. אז כל האמירות שיצאו, סליחה, שנייה, חברים, אז כל האמירות שיצאו לפני שבוע מסיעת הליכוד, גם מיקי זוהר אמר את הדברים, לא תהיה מדינה פלסטינית. הכל אני אומר, תלוי באיך המפות נראות. בנימין נתניהו מחביא את המפות קרוב לחזה, אף אחד לא יודע איך זה נראה. כמו שהמפות נראות עכשיו, כמו שהמפות שאנחנו מכירים נראות, סכנת נפשות. סכנת נפשות, זה ממש יהיה גטאות של התנחלויות בתוך ים של טרור פלסטיני, זה ייבש את ההתיישבות, אנחנו לא נוכל להמשיך להרחיב את היישובים שלנו. חבר הכנסת כהנא, אתה לא מרגיש שהאמירות שלכם יכולות לסכל את התוכנית לחלוטין? האמריקאים עסוקים קצת בדברים אחרים ולא רק בריבונות מדינת ישראל. האמירות האלה מסוכנות לתוכנית, הן מצטרפות לאמירות משמאל שגם מנסים לסכל את התוכנית. יערה, אנחנו צריכים לעשות מה שטוב לנו. והדבר הכי גרוע לנו זה שבטעות תקום פה מדינת טרור פלסטינית. אני אומר לך, אני שומע גם את אנשי ישע אומרים, המחיר כרגע, כמו שזה נראה עכשיו, הוא לא שווה את התועלת. מיעוטם אגב, מיעוטם. רוב ראשי הרשויות אומרים אחרת. זה לא מיעוטם, יש שם חלוקה. תראי, כולם רוצים טוב בסופו של דבר. המחלוקת היא לשם שמיים. אבל אני אומר לך, בסוף זה סכנת נפשות אם תקום פה מדינת פלסטין. ואם אנחנו מאבדים את הריבונות לחלוטין, נבוא בטענות לראש הממשלה נתניהו. שוב, כן, תעשה את מה שצריך, אתה יודע, תחיל על חלק, תחיל על... תעשה ריבונות על גוש הציון, על מעלה אדומים, על ההתיישבות, אבל בוא תעשה משהו, רק אל תביא לנו... מה אתה אומר לי פה, חבר הכנסת כהנא? אתה אומר לי, תחיל על גוש הציון, מעלה אדומים, אריאל, אבל הוא אומר, אני יכול יותר. אני אומר שאם בסוף המחיר הוא מדינת טרור פלסטיני, זה פשוט סכנת נפשות לכל עם ישראל. אומרים לי, אני אומר, אומרים לי החלוצים... אבל אין, רגע, זה לא יערה, בשיח יערה, מדינה פלסטינית. מה פלסטיני. אתה אומר? אומרים לי החלוצים האלה שיושבים ביהודה ושומרון, שהם הרי באו למען עם ישראל לשבת שם. ואם עכשיו הישיבה שלהם שם, כדי שתהיה ריבונות, הם נשלם במחיר של מדינת טרור פלסטינית, זה לא שווה את המחיר. כלומר, אנחנו מתעלמים מהתנאים שאנחנו יודעים שקיימים בתוכנית, לגבי שינוי מערכת החינוך, פירוק חמאס מנשקו. אז פה אני רוצה להגיד לך משהו על הדבר הזה. יש סעיף 22 בתוכנית של טראמפ, זאת שוב קרדיט לאורית סטרוק שראתה לנו את הדבר הזה. כן. יש שם סכנה מאוד גדולה, זה בעצם אפשר להמשיל את זה, נכנסים לאיזה מסעית בלי בלמים. אתה לא יודע אחר כך איזה תנאים הפלסטינים צריכים לקיים כדי שהמסע ומתן הזה בכלל יתחיל, ואיזה תנאים הם לא מקיימים, מתי המסע ומתן הזה מפסיק. אנחנו ניכנס לתוך הדבר הזה, נשלם את כל המחירים של הקפאת ההתיישבות, של הכרה במדינת טרור פלסטינית, כל הדברים האלה, והם... כלום לא, ונהיה בתוך התהליך הזה, התהליך הזה יוביל אותנו למקום נוראי, והם יקבלו את כל הצ'ופרים שהתוכנית הזאת מבטיחה. אני בתחושה שתרחישי הימים האלה יכולים לפגוע בתוכנית ולסכל את רעיון הריבונות שנתניהו מביא פה. אנחנו הכי רוצים ריבונות בעולם, רק שוב, בלי מדינת טרור פלסטינית. אתה מתעקש מדינת טרור פלסטינית. כי זאת המציאות. אתם יודעים שיש את התנאים, אתם יודעים שיש הכל? כל פעם שהחבר'ה האלה ניסו להקים איזושהי ישות מדינית, יצא להם מדינת טרור פונדמנטליסטית איסלאמית. שהביאה רק טרור והרג ליהודים. ואתם סומכים על זה שהפלסטיני, הרשות הפלסטינית, תבוא לשולחן המסע ומתן? זה בכלל לא משנה. אני אגיד לך למה, כי ברגע שתהיה הכרזה על היציאה לדרך, אז המסעית הזאת התחילה לנסוע, ועכשיו אנחנו נשלם את המחירים, והם יבואו אולי חס שלום ממשל חדש בארצות הברית, ויגיד, טוב, בסדר, אנחנו נוותר להם על זה, נוותר להם על זה. הרי אם היו נדבקים, אם היו מקפידים על התנאים של אוסלו, כן. אז גם, אז כבר היה נעצר מזמן. הרי כן. גם אז דובר על הכרה במדינת ישראל כמדינת העם היהודי, היו צריכים להפסיק את הסתה במערכת החינוך. כל הדברים האלה לא קרו. והנה, עדיין, אנחנו אוכלים את כל הפירות הבאושים של אוסלו, ולא קיבלנו שום דבר. מפתיע מאוד שזה... אני רוצה. טוב, בואו תתייחסו לנושא הזה. יש פה עוד כמה דברים צריך להבין שבתוכנית הזאת, קודם כל, מדובר על מחצית כנראה משטח C. כל שטח C היום שלנו, מחצית משטח C יישאר שלנו בריבונות. בחצי השני, לנו אסור לבנות, לרשות הפלסטינית כן מותר לבנות. המימון האירופאי כבר בדרך, הם יבנו שם, אנחנו מאבדים חצי משטח C שהיום שלנו. אבל זה מה שקורה גם עכשיו, אבל... זה לא קורה עכשיו, זה קורה עכשיו בקטנה. זה קורה עכשיו בקטנה ועוד משהו. ברגע שאנחנו עושים את הצחף נשאר, עוד דבר קטן, תראי. ראש הממשלה נתניהו עדיין נמצא במסע ומתן עם האמריקאים, התוכנית הזאת לא סגורה. מעולה, וטוב שאנחנו לוחצים עליו, וטוב שימינה, וטוב שחלק מראשי מועצת יש"ע לוחצים על בנימין נתניהו מימין, כדי שיבין
להבין שהתוכנית הזאת, אם היא תעבור, היא צריכה לעבור בריבונות בלי גבולות קבע, כמו שג'רארד קושנר לוחץ עכשיו על טראמפ להכיר בגבולות קבע של הריבונות. וההסכם הזה הוא מול ארצות הברית, הוא לא מול הרשות הפלסטינית. אנחנו מחויבים מול ארצות הברית לגבולות קבע, בגבולות מחצית משטח סימה. אנחנו השתגענו עכשיו 15 יישובים שיהיו מובלעות בשליטת הרשות הפלסטינית. שזה גם לא מדויק, ארז. זה מובלעות. חבר'ה, זה לא מדויק. איך הם יחיו שם? אבל אני רוצה לתת הכבוד לחבר הכנסת כהנא. סליחה. אתם התמודדתם, אחד הדברים החשובים ביותר שימינה שמה לעצמה זה השינויים במערכת המשפטית. ואני רואה את כל מה שקורה עם היועץ המשפטי, כל החשיפות לאחרונה של אילה חסון, דברים נוספים שמביא יואב יצחק וכו', ואני לא שומעת את הקול של ימינה באמירות הנחרצות נגד היועץ המשפטי לממשלה. אתה יכול לצחוק, אבל לא, הדברים שאיילת שקד אומרת להגנת מנדלבליט, זה דברים שאני לא שומעת גם לא בליכוד וגם למקומות אחרים. יערה, זה אירוע משעשע מה שאת עושה עכשיו. למה? כי בסוף אנחנו, הם מדברים, ואנחנו עושים. אני למשל, הגשתי הצעת חוק לעניין מינוי של יועמ"ש כמשרת אמון. כן. לכאורה, הנה עוד אפשרות לתקן את מערכת המשפט. מה הליכוד עושה בתמורה? מטרפד את זה. הוועדת שרים לענייני חקיקה ביום ראשון הורידה את זה מסדר היום, דחו את זה בשלושה חודשים. מחר כן. זה הולך לעלות בקריאה טרומית בכנסת. בואי נראה את חברי הכנסת מהליכוד, מה הם הולכים להצביע על זה. הם מדברים... מה הם הולכים להצביע? הם הולכים לברוח מהמשכן, הם לא יהיו, הם ימנו, הם יתקזזו, הם whatever. תאמיני לי, הם לא יהיו שם כדי להצביע בעד הצעת חוק הזאת. דרך אגב, שזה הצעת חוק שלקחתי as is, הצעת חוק של אוחנה, יואב קיש, דוד אמסלם, הגשתי את הצעת חוק שלהם. זאת הצעת חוק, תאמין לי, וזה מהלך חשוב מאוד. יש עוד מלא דברים שאנחנו עושים, רצינו לעשות פסקת התגברות, אנחנו רוצים לשנות את שיטת מינוי השופטים. כל הדברים האלה שמערכת המשפט כל כך צריכה לעבור. אנחנו, בניגוד לליכוד, שמתעסקים בזה עכשיו, כי פשוט האירועים המשפטיים חורכים את שולי גלימתו של נתניהו, פתאום נזכרים להתעסק בזה. מה הקשר בין היועץ המשפטי שסיים כבר את עבודתו בעניין הזה, לבין מה ש... באמת אני שואלת. כי תשמע, בעקבות מה שהתגלה, אני הייתי מצפה. אגב, אני אומרת את זה גם לאנשי הליכוד. קומו, תגידו, מנדלבליט לא יכול להמשיך בתפקידו. אתה לא מסכים איתי בעניין הזה. אני אגיד לך מה אני מסכים על מנדלבליט, שיש עכשיו עננה גדולה מרחפת מעל ראשו, ואני מצפה ממנו וממערכת המשפט שהוא יפריך את העננה הזו. באמת, שיגיד, אני רוצה שתיקחו את ההקלטות האלה שיושבות במחשכים, תוציאו אותם לציבור, שכולם ישמעו. אבל הוא לא עושה את זה, ואחד מכסה על השני. חמור מאוד. הוא פונה לשי ניצן בזמנו שהיה פרקליט מדינה, ואומר לו, תשנה את החלטת סגירת התיק. אני חשוב שזה... יש פה עדיין... לכאורה, תיק שאנחנו לא יודעים איך הוא נסגר. את צודקת לחלוטין, זה חמור מאוד, אבל מה שאני אומר זה שכשהליכוד נובחים על האנשים האלה, אנחנו באים כדי לשנות. אבל זה לא קורה. דיברה היועץ שקד על ההגינות שלו. למה הם לא איתכם בחוק הזה? זאת אומרת, למה אתה חושב ש... חברי הכנסת של הליכוד, למה שהם נעשו בעד? כי הם מכרו את כל הנכסים המשפטיים לשמאל. כי בנימין נתניהו הקים פה בעצם ממשלת שמאל על מלא, שמאל מדיני, שמאל כלכלי ושמאל משפטי. וזה זהו. אבל אני רוצה שיגיד משהו לבנימין נתניהו, כי הוא יכול עכשיו לבוא ויתלונן, אבל איפה הוא היה בא? 4, 5, 6, 7, 8, 10 שנים האחרונות, שהוא כל פעם הגן עליהם, הוא כל פעם הגן על מערכת המשפט, ואז הוא מגיע ובוכה למה הם מתייחסים אף ככה. יערת, לבד. הגיע הזמן לטיפול שורש. רגע, מה, יערה, אני רגילה. אני רגילה. יערה, אני משתדלת להיות כל הימין ולצל... אגב, הטענות שאני מפנה גם לאנשי ימין, אני מפנה גם לאנשי ליכוד, חברי כנסת בליכוד, ואני אומרת ככה, אין באמצע, אין ליד, ואי אפשר להגיד שמנדלבליט עדיין הוא איש הגון וכו'. ההתבטאויות של חברי כנסת, תסלח לי, לטעמי זה מגוחך. אני אומר, חוץ מה... אני לא מתבטא כלפי מנדלבליט, אני התבטאתי, אמרתי פה, יש עננה גדולה מרחפת מעל ראשו, אני הייתי מצפה ממנו וממערכת המשפט שתפיג את העננה הזו, כי באמת יש בזה טעם. אבל לא בשושו, בפני הציבור. ברור שבפני הציבור. כי הדרישה שלו זה שזה יהיה רק בפני השופטים, להשמיע את הקלטות. בפני הציבור, כולם צריכים לדעת, מה זאת אומרת? הוא אחד הפקידים הכי בכירים במדינה, צריכים לדעת מי זה. חבר הכנסת עופר שלח אמר דברים מאוד קשים לאנשי תקשורת בערוץ הכנסת, הסרטון הזה עם האמירות שלו, כלומניק, אפס, אני אדבר עם הבוסים שלך, ניסו לטשטש, להעלים, מה לעשות, יצא. מה דעתך על העניין הזה? באיזה הקשר? הדברים שאומר עופר שלח לעיתונאים. אתה יודע, אני רגילה... אני לא מחלק את ה... אוקיי, אוקיי. כשיש דברים כאלה נגד, אם עכשיו נניח היה שם מתן כהנא, או שהיה שם דודי אמסלם, אז אתה יודע, כל הפוליטיקאים היו אומרים, איך מדבר עופר שלח, אתם אומרים, האש הזו חמה מדי. יערה, אני אענה בשמי. תבדקי את כל הרשתות החברתיות שלי מאז שנכנסתי לפוליטיקה, אני כבר פוליטיקאי ותיק, 3 מערכות בחירות, 2 כנסות.
שנה וחצי בפוליטיקה, לא התייחסתי מעולם, אני חושב, לגופו של אדם. אני ענייני, את יודעת, כל אחד והסגנון שלו, אני לא שופט אדם בעידנא דרתיחא, לא מהימין, לא מהשמאל, קיבלו שם את ההחלטות שלהם בערוץ הכנסת. אולי צריך לסגור את ערוץ הכנסת בהמשך לגלץ והתאגיד. חבר'ה, משפט לסיום. אני רוצה להגיד משהו לגבי גלץ, חבר הכנסת כאן, אני דיבר מקודם. העלות היום, תקציב הביטחון הוא כמעט 55 מיליארד שקלים, מתוכם כ-20 מיליון עולה גלץ השנה, זה לא חיסכון יותר מדי דרמטי. לא קשור לכסף. לא קשור לכסף. אגב, אי אפשר, אני נגד סתימת פיות, אוקיי? למרות זה, זה לא סתימת פיות אבל. צריך לשנות את גלץ מבפנים ולא לסגור אותה. רגע, אבל זה לא סתימת פיות. קודם כל, גלץ עולה 40 מיליון וכרגע הכנסות... לא, רגע, הכנסות... היא עולה 40 מיליון... רגע, שנייה, רגע. גם היא הייתה עולה שקל. חבר'ה, גלץ עולה 40 מיליון, ההכנסות מפרסומות הם 30 מיליון, בערך 10 מיליון זה מה שעולה גלץ, אבל מה שמתן אומר הוא מאוד צודק, זה לא העניין של הכסף, המדינה לא יודעת לנהל, לא את התאגיד ולא את גלץ, ומשרד הביטחון לא צריך תחנת רדיו או לסגור או להפריד גם את התאגיד, או לסגור או להפריד, תאמין לי, זה גם לא רק שזה לא יעלה 10 מיליון, אלא ירוויחו על זה כסף. תופנו לאורך להגיד כלום. ערוץ הכנסת, היתרון שבו זה שהוא פשוט מעביר לציבור, הוא מעביר לציבור, לא, הוא מעביר לציבור מה שקורה בכנסת, הרי המיין אישו שם, זה השידור של הוועדות, השידור של מה שקורה במליאה. בוא נגיד ששקיפות לא הייתה מנת חלקם באירוע האחרון, ובוא נגיד שהם שלחו עובדים לפוליגרף, ובוא נגיד שהם גם שלחו עובדים הביתה. לא הייתי מדברת בשפחו של הערוץ הזה בהתאם לאירוע הזה, נראה לי... תשמע, באמת, חבר הכנסת כהנה, אני מצפה מנבחרי הציבור גם לתת עמדה בעניין הזה. אוקיי, יופי. אני חושב שאם זה ככה, בסוף אנחנו הורדנו את גלץ, הורדנו כולם, נשאר רק עם ערוץ 20 וזהו. חבר הכנסת... לא, שיהיו ערוצים פרטיים, תאמין לי, הם ירוויחו כסף. זה ערוץ 12 ו-13. הם רק כדי כך הם מאוזנים, נו באמת, אז זה טוב. רגע, מוכן כאן הימינה. חבר'ה, תראו לי להיפרד מהאורח. תודה רבה שהיית באולפן, ברוך הבא לתוכנית זמן כנסת. תודה רבה. תודה לך. אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות קצרה ומיד חוזרים. טוב, חזרנו, נגיד שוב שלום לארץ צדוק, שלא שבת אלינו ולא הצגתי אותך, ומעיין סמון מצטרף אלינו, מה נשמע חברים? טוב, מעולה. ראינו את הקטע של גפני קודם. הראיתם אותו. ראינו את הקטע של גפני. אני רוצה עכשיו להראות דברים שאומר חבר הכנסת עודד פורר, הוא מונה היום לעמוד בראש ועדה למעמד האישה. היום זה הרשמי, אוקיי. כן, כפי שאמרתי. אף אחת מחברות הכנסת לא הגיעה להצבעה, הוא היה לבדו, הצביע לבדו, נבחר בכל אחד, באחד, להיות יושב ראש הוועדה. בואו נראה דברים שהוא אמר היום בוועדה. אני בהחלט חושב שנוכל לקדם כאן יחד דברים נוספים. אני גם אשמח לראות באמת שבוועדה הזו, שכרגע מבחינת החברים הרשמיים שלה זה חברות, למעט אני הגבר היחיד, אני חושב שגם את זה... נוכל לתקן בשיח אחד עם הסיעות. אני חושב שחשוב מאוד שיהיה פה מכל גווני החברה, כי זה נושא חברתי. זה לא צריך להיות נושא שרואים אותו כאיזה נושא נישה של מגדר מסוים. חברת הוועדה, חברת הכנסת מרב מיכאלי, מצטרפת אלינו. שלום. שלום, ערב טוב. חברת הכנסת מיכאלי, מה, זה היה סוג של מחאה? לא הגעתם? זה היה סוג של מרד ביושב ראש הוועדה החדש? אני לא יכולה להעיד לגבי אחרות. אני יודעת שאני היום לא הייתי בכנסת, משום שהיום במליאה אין חקיקה ולא הייתה אף ועדה, והוועדה הזאת ספציפית היא נקבעה שעתיים קודם. זאת אומרת שגם ממש הודיעו כזה שבעוד שעתיים מתכנסת הוועדה לבחור את יושב הראש ולהקים אותה, אז לצערי נבצר ממני להגיע. פשוט... אז אין קבוצת וואטסאפ של כל חברות הכנסת ותכננו לא להגיע. או שלא היית בקבוצת, כי את כן... בדיוק. אולי לא היית בקבוצה, לא הוסיפו אותך, את אומרת. אני בספק שהייתה קבוצה כזאת, אבל עכשיו בטח יפתחו קבוצה של כל חברות הוועדה לקידום מעמד האישה, ויש למה לצפות, בואו. מה, בואי ככה, בואי נגיד, מה דעתך באמת שעומד גבר בראש הוועדה, ומה דעתך על דבריו, שהוא אומר שצריך להיות גברים נוספים בוועדה הזו? כן, האמת היא שלאורך השנים, א', כבר היה גדעון סער, נכון. יושב ראש בוועדה, זה לא בדיוק איזה תקדים מסעיר. ושתיים, הרבה גברים היו חברים, אני ישבתי בוועדה יחד עם נחמן שי, יחד עם אמיר פרץ, אני לא זוכרת, אבל אם אתם פשוט יכולות ויכולים להיכנס לחברות וחברי הוועדה לדורותיהם ו...
לדווח לצופות ולצופים. אבל בכל זאת אני מתעקשת, כי נשמעה מחאה, ראי, אני גם זוכרת את הציוץ של מפלגת מרץ בעניין הזה, למה גבר עומד בראש ועדה של מעמד האישה? מה עמדתך בעניין? אמרתי אותה, אמרתי שלדעתי אי אפשר לפסול אדם רק בשל לאותו גבר, שאין ספק שעודד פורר זה לא שהוא נבחר לתפקיד בגלל שהוא הפמיניסט המוביל בארץ, אבל שמגיע לו הספק לעשות עבודה טובה, וככל שאנחנו יכולות דווקא לראות את הנכסים האלה כמעוזי כוח ולהפוך אותם עוד יותר למעוזי כוח ולשתף כמה שיותר גברים במאבק, ככה עדיף. ומעבר לזה, הדבר שהרבה יותר מטריד אותי, mm-hmm. הוא שאין אישה, יש רק עוד אישה אחת בראש ועדה, שזה מיקי חיימוביץ' בראשות ועדת הפנים ואיכות הסביבה, לוודאי לא בוועדת החוץ ביטחון, שמעולם לא הייתה שם אישה בראשותה, אותו דבר לא לגבי ועדת הכספים וכן הלאה, זה מטריד אותי הרבה יותר, הרבה יותר מטריד אותי שאנחנו בקושי רבע מהמנדטים בכנסת, שאנחנו עדיין מעטות מאוד בממשלה ובתפקידים ובתפקידים הפחות בכירים, אז אני מציעה שנתחיל להתרכז ולצבור יותר ויותר כוח פוליטי, ולהצביע בתור נשים למי שפועלות למען זכויות נשים, ובזה באמת נתרכז בשביל שנביא יותר כוח פוליטי. אני חייבת לשאול אותך שאלה אחרונה בנושא הזה, לפני שנעבור להצעת חוק חשובה באמת שעברה שלך בשבוע שעבר. אני רוצה להתעכב עוד שנייה לנושא הזה, כי בוועדה הקודמת עמדה בראש הוועדה חברת הכנסת עאידה תומא סלימאן, והיה שם סירוב עקבי לעסוק בעניינים של נשים בצבא, ובכלל בפרשת הסוהרות בשירות בתי הסוהר, שגם לא רצה לעסוק בנושא, מי שעסקה בנושא זה שלי יחימוביץ' בוועדה אחרת. העניין הזה של פמיניזם לפעמים מגיע, או אולי שוביניזם מגיע גם מנשים עצמן. חברת הכנסת עאידה תומא סלימאן עשתה עבודה יוצאת מן הכלל טובה בוועדה לקידום מעמד האישה. היא ואני שיתפנו פעולה במאבק נגד אלימות כלפי נשים, כן. נגד אלימות בכלל, הרבה שנים לפני שבאנו שתינו לכנסת. אי אפשר להגיד שהוועדה לא עסקה בנושא של נשים בצבא, עסקה גם עסקה. נכון שמי שניהלה את הישיבות הזו הייתה חברת הכנסת מירב בן ארי בדרך כלל. כן. אני לא רואה עם זה שום בעיה אם יושבת הראש מחליטה שאיזה נושאים שהיא נותנת למישהי אחרת לקדם, כי היא באופן אישי חושבת שהמאבק נגד אלימות צריך להיות גורף. זה לגיטימי לחלוטין בעיניי. הייתה התנגדות עקבית שלה, והיה מאבקים גם חברת הכנסת ענת ברקו בזמנו, ובכלל פרשת הסוהרות, הטרדה מינית כל כך חמורה בשירות בתי הסוהר, היא לא רצתה לעסוק בנושא הזה, פשוט צירבה. לא הייתה לי שום מודעות לזה, אני השתתפתי בדיונים מאוד משמעותיים בנושא הסיפור של הסוהרות בוועדת הפנים, שהיא זאת שאחראית על השב"ס ועל בתי הסוהר, וזה נראה לי לגמרי רלוונטי, לא חשתי בחסרונו של דיון כזה בוועדה לקידום מעמד האישה, וכמו שאמרתי, זה לא שהוועדה לא עסקה בכל הנושאים, הוועדה עסקה בכולם. יכול להיות שאת חלק מהמקרים, חלק מהנושאים, עאידה אפשרה לחברות כנסת אחרות לנהל את הדיון, נראה לי לגיטימי לגמרי. טוב, בואי באמת נעבור להצעת החוק, עברה בשבוע שעבר, בקריאה שנייה ושלישית, גישור לפני הליך גירושין. לא, מהות לפני הליך גירושין. כן. זה פעם אחת ידיעות אחרונות, כשאני לראשונה הגשתי אותו, ידיעות אחרונות קרא לו חוק גישור חובה, ומאז... ומאז זה נתקע. כן, בדיוק. אז אנחנו מתנצלים ובואי נתקן, כן. לא, לא צריך להתנצל, צריך כן. רק להסביר. כן. אי אפשר לעשות גישור חובה. כן. גישור הוא מותנה בזה ששני הצדדים הסכימו להליך. הרעיון של החוק הזה אומר להביא את הצדדים במקסימום לפרידה בהסכמה. אם זה יהיה בגישור, אם זה יהיה בגירושין בשיתוף פעולה, אם זה יהיה בטיפול, בייעוץ, במסע ומתן, זה לא כך משנה. כל משפחה הוא מה שמתאים לה. יחידת הסיוע, מה שהיא עושה, היא מנסתה להביא את הצדדים באמת למצב שהם מסוגלים לבחור את הדרך הטובה להם, שהיא לא תהיה מאבק משפטי מר, שיבזבז להם שנים יקרות, כסף יקר, יקרא לגזרים את הילדות ואת הילדים, וישאיר גם אותם מצולקות ומצולקים, ויקשה עליהם להתקדם קדימה. הצעת החוק הזאת שאני הבאתי אותה, אחת ההצעות הראשונות שהנחתי כשבאתי לכנסת לפני 8 שנים, היא באה מתוך הבנה שלי שיש תקרה מאוד עבה של בטון לצדק שאפשר להגיע אליו ביחסים בין בנות ובני אדם, בעיקר שהם יחסים שהם, אין מה לעשות, יש כמו שאומרת גלישה,
קו דק בין אהבה לשנאה. נכון. אבל גם כשמשפחה מתפרקת, וגם כשיש גירושים, המשפחה היא לעולם תישאר משפחה, בוודאי כשיש ילדות וילדים. אך מה שבעיניי היה חשוב זה לוודא שהילדות והילדים נשארים עם אמא במשרה מלאה ואבא במשרה מלאה, במקסימום אפשרות של תקשורת טובה ביניהן וביניהם, ושהמשפחה הזאת נשארת משפחה גם אם כל אחד ואחת הולכת לפרק חדש בחיים. לפעמים כן עם זוגיות חדשה, לפעמים לא עם זוגיות חדשה. המציאות הכלכלית היא כל כך קשה גם ככה. וכששתי מזכורות שהיו צריכות לחלקל בית אחד, פתאום צריכות לחלקל שני בתים. זה משבר מאוד מאוד קשה, עוד לפני שדיברנו על כל המצב הרגשי הלא פשוט במשבר. לכן הדבר החשוב ביותר הוא להביא את הצדדים לפרידה בהסכמה שתוציא אותם כמה שיותר חזקות וחזקים מהסיפור, ולא כמה שיותר סובלות וסובלים ומצולקים. אז בכל זאת, חברת אופוזיציה היום, ואת מצליחה להעביר הצעת חוק לאחר 8 שנים. לא, החוק הזה הוא כבר בתוקף, ברוך השם. הוא כן. כבר עבר, הוא עבר בסוף הכנסת 19, אז עשיתי אותו גם, יריב לוין אז היה שותף אליו. כן. הוא עבר כבר אז, לקח 1.5 שנים עד שהוא התחיל להיות מיושם. בשנתיים הראשונות של היישום, הוא היה מלווה במחקרים, ראינו שהוא הצלחנו להביא לירידה של 50% בזוגות שהלכו לריב בבתי משפט ובבתי הדין. זה באמת הצלחה מסחררת מאוד. כן. וכשעכשיו אנחנו, זה היה החוק שנחקק להוראת שעה ל3 שנים. נכון, כן. שום שראינו שהוא כל כך מוצלח, אז עכשיו אנחנו מחוקקות אותו חקיקת קבע. כן. אני ברוך השם מהאופוזיציה, את יודעת, ב8 שנים העברתי יותר חוקים מאשר רוב מכריע של חברות וחברי הכנסת מהקואליציה והאופוזיציה ביחד. אני פשוט מאוד מאמינה בזה, אני מאוד מושקעת בעבודה שלי. אני מאמינה בלשנות את העולם, החוקים יכולים לעשות את זה על הצד הטוב ביותר. תגידי, אם אנחנו כבר מדברים על אופוזיציה וקואליציה, אין איזה קצת חרטה שאת נמצאת באופוזיציה וחברייך למפלגה לשעבר אולי בקואליציה היום? שרים? א', הם לא למפלגה לשעבר. פורמלית אני חברת קואליציה. אולי התכוונתי חברים לשעבר, אבל בסדר. אני חברה בסיעת העבודה, כן. אני חברה במפלגת העבודה. אני מייצגת את מה שבוחרות ובוחרי העבודה וחברות וחברי המפלגה האמינו בו, הצביעו בשבילו, ולכן אני ודאי לא מצטערת. אני יכולתי להיות שרת הרווחה, אבל אני בחרתי לעשות את מה שאני מאמינה בו. אני לא אומרת דברים מהפה ולחוץ. אני באמת מאמינה שהממשלה הזאת היא מסוכנת למדינת ישראל, היא רעה למדינת ישראל, ממשלה של סיפוח. שנעשה, אגב, לא, גם מי שרוצה או רוצה סיפוח, לא רוצה שהוא יעשה ככה, בלי עבודת מטה, בלי שהצבא יודע למה להיערך, בלי שמשרד החוץ יודע למה להיערך, בלי שמשרד המשפטים, יש פה עבודה אזרחית לעשות עצומה, אם אכן יקרה הדבר הזה, בצורה שפוגעת בלגיטימיות של מדינת ישראל בעולם. אני לא מתנגדת לסיפוח, אדרבה, אני אשמח שיהיו לנו יותר חלקים. אני מאמינה שצריך להגיע לזה בהסכם, הסכם מדיני. הסכם עם מי? עם השכנות והשכנים שלנו, מה לעשות? טראמפ גר באמריקה, הוא לא גר אצלנו. הסכם עם מי? מי השכנים המדוברים? יש רשות פלסטינית, היא הנציג המוסכם והפורמלי של העם הפלסטיני והפלסטינית. מדינת ישראל לא ניסתה להגיע להידברות עם הפלסטינים כבר הרבה מאוד שנים. אני שתופסת את קיומה של מדינת ישראל בתור הדבר הכי חשוב שאנחנו צריכות וצריכים לפעול למענו. אז רגע, אני רוצה להבין, אם אנחנו מנסים... אחד הדברים כן. שיבטיחו את קיומה של מדינת ישראל הוא מדינה פלסטינית שגרה לידינו בשלום. מדינת טרור צריכות... פלסטינית תבטיח את קיומנו. חד משמעית, משום שאחרת אנחנו או בסופו של דבר לא נהיה מדינה של העם היהודי, כן. או שלא נהיה מדינה דמוקרטית. שתי האפשרויות האלה הן לא מדינת ישראל. חברת הכנסת מיכאל, אני חייבת לשאול, אתם לא מרגישים שבציבור אין כבר את ההבנה הזאת לרעיונות האלה של מדינה פלסטינית לידינו? כי אני, ככה, אני במה שאני מרגישה, זה שיש הבנה שמדינה פלסטינית תהיה מדינת טרור, שתפגע בנו, תפגע מדינת ישראל, תהיה עוד מדינת אויב נגדנו. הרשות הפלסטינית, החמאס, זה בטח לא איזשהם פרטנר. אתם לא מרגישים שכבר אין מקום לרעיונות הללו בשיח הישראלי? זה שאת ימין בימין, מדינת טרור לא יהפוך אותה למדינת טרור. זה 2.5 מיליון אישה ואיש, כן. שמה שהם רוצים זה תאמיני או לא, ברובם המכריע
לחיות את החיים שלהם, לפרנס את עצמם ואת הילדות והילדים שלהם. כן, אבל הרשות הפלסטינית מתעללת בהם. יכול מאוד להיות, אני לא כרגע לא בא לסנגר על הרשות הפלסטינית, אבל מה שברור הוא שיש להם, אנחנו בעיקר הם פה, והאינטרס שלנו זה לחיות איתן ואיתם בשלום. עכשיו, אני אגיד יותר מזה. כן. פעם, אני חושבת שאת לא יכולה לזכור את זה, ואני לא אומרת את זה, זה פשוט, את יודעת, כבר השלום שלנו עם מצרים הוא כבר בין 40, ברוך השם. כי מצרים הייתה אויבת מרה שלנו הרבה יותר מאשר הפלסטינים. היא הייתה אויבת יותר גדולה ממה שאיראן היום. היא הייתה איום קיומי מוחשי, ממש קשה לי להסביר לך עד כמה. והנה, עשינו את ההסכם שלום. ואין, לא רק שאין משם טרור, אלא זה היום אחד מיסודות הביטחון של מדינת ישראל, ואותו דבר עם ירדן. אבל יש סרבנות? גם אם היום, הייתה סרבנות, גם שם הייתה סרבנות, הייתה סרבנות מצידם, הייתה סרבנות מצד ישראל, חוזר חלילה, וזה השתנה. זה שמשהו היום הוא לא עובד, זה לא אומר שאי אפשר לגרום לזה שהוא יעבוד. אני חושבת לא מי יותר צודק, מי יותר אשם לחילופין, אלא מה האינטרס שלי, שלי בתור ישראלית, בתור מנהיגה במדינת ישראל, בתור מי שקיומה של מדינת ישראל הוא, כמו שאמרתי, הוא הדבר המרכזי שצריך לדאוג לו. אני גדלתי במשפחה ציונית, אני מאמינה שצריך לשמר את החזון הציוני ולוודא אותו ולהבטיח אותו. בשביל לעשות את זה צריך שתי מדינות לשני עמים, רצוי שיגורו בשלום. לא יהיה שלום, להתמודד עם מלחמה לצערי אנחנו יודעות ויודעים היטב. אהה, זאת אומרת, יכול להיות שתהיה מלחמה, אנחנו נתמודד, כלומר... אני אומרת שתמיד יש סכנה. תראי, יש לנו הסכם שלום, בסדר גמור, אז אנחנו נוכל להגן על עצמנו, אנחנו יודעות ויודעים. אנחנו יכולים להגן על עצמנו, אבל אחרי אוסלו היה לנו כל כך הרבה נרצחים שאפשר להגן על עצמנו, אבל זה עולה לנו בדם של יהודים. אבל עולה בדם, את יודעת, כשישבנו בתוך גוש קטיף, מתו הרבה יותר יהודיות ויהודים ממה שמתו מאז שיצאנו משם. הרבה הרבה יותר. אנחנו בסכנת איום טילים מתמיד. ההתנתקות שאני התנגדתי אליה כצעד חד צדדי וחשבתי שצריך לעשות אותה בהסכם, חסכה חיי אדם יהודיות וישראליות בשפע רב. כן. אותו דבר יהיה כשאנחנו נצא מיהודה ושומרון בהסכם. אבל צריך לעשות את זה בהסכם. מה שיעשה סיפוח צדדי, הוא יביא לנו רק את המלחמה בלי היתרונות שבאים יחד עם זה. אז את יודעת מה, אז אם כבר הסכם חד צדדי, אז ההתנתקות, היית בעד בהסכם חד צדדי, ופה את נגד להסכם חד צדדי? לא, אוקיי. הייתי נגד יציאה חד צדדית מעזה. חשבתי שצריך לעשות את זה בהסכם. אבל אז לא הייתי חברת כנסת, אמרתי את דעתי מבחוץ, ואריק שרון עשה את מה שהוא מצא לנכון. ולכן אני אומרת, למרות שחשבתי שזה לא נכון לעשות את זה באופן חד צדדי, בכל זאת, גם אני צריכה להודות, שזה הספך המון המון חיים. זה הציל המון המון חיים שבשנים שכן היינו בתוך רצועת עזה, באמת עלו לנו, שילמנו מחיר מאוד מאוד יקר. כשאנחנו לא שם, אנחנו לא משלמות את המחיר הזה. צריך להסתכל למציאות בעיניים. כן. טוב, צריך גם להגיד שהמציאות זה ששוב, אנחנו חיים באיום טילים מתמיד מרצועת עזה, אותם מקומות ששם גרו יהודים, היום הם יורים משם טילים, גם את זה צריך לומר. בסדר, ואנחנו מתמודדים עם זה מתמודדים, בצורה מאוד טובה. הכל מתמודדים. כמעט, ברוך השם, כן. כמעט לא עולנו בחיי אדם. ואני מאמין שכשנגיע להסכם, גם אם מבחינתי עם חמאס נפרד, הרי ממשלת ישראל של נתניהו, נתניהו ראש הממשלה שנושא ונותן עם חמאס יותר מכל ראש ממשלה שלפניו, כן? נושא ונותן איתם ישירות, בעקיפין. אני חושבת, אז אני אומרת שכשיום אחד נעשה הסכם, או שתהיה ברשות הפלסטינית יחד עם חמאס, הם יעשו את ההסכם הפנימי שלהם, לא עניין שלי, כן. או שנעשה הסכם ונפרד עם כל אחד מהם, ברור. אז גם נפסיק להיות תחת איום כלים, תראי מה זה, יש למה לצפות. חברת הכנסת מיכאלי, אחרי שראינו מה קרה אחרי אוסלו, ואחרי שאנחנו רואים מה קורה אחרי ההתנתקות, אתם ממשיכים עם הרעיון הזה של אנחנו נתמודד, מדינת ישראל בוא. תתמודד, אבל העיקר לפנות יהודים טוב. מביתם. כן. מכירתי, אין לי, אני לא רואה שום אידיאל, בשום אופן, זאת לא מטרה בעיניי לפנות אף אחד ואף אחת מביתה. כן. שום אופן. אבל זה מה שיקרה אם זה לפי הרעיון הזה. לא, אני רגע אומר, כן, לכן בבקשה. אני אמרתי, צריך להגיע להסכם. אם אפשר להגיע להסכם שאנשים, מקסימום אנשים יישארו בבתיהם, אני ממש ממש בעד. הבנתי. ממש ממש בעד. חברת הכנסת, כן. מי שאגב ממשיכים להגיד את הדברים, בלי קשר למציאות, זה לצערי אתם. משום שאם את חושבת בסופו של דבר, איזו גישה
השאירה את היהדות ובאמת וידעה את הישרדותה לאורך הדורות, זאת לא הגישה של רבי עקיבא מיתוס הגבורה, אלא זה הגישה של החוכמה של רבי יוחנן, שלקח והלך ליבנה והמציא את החוכמה היהודית. ואם אנחנו נמשיך לתת לגישה של רבי עקיבא שמקדשת גבורה על פני החיים לנהל אותנו, אז אנחנו בסכנה מאוד גדולה. מעבר לגבורה, כנראה שמה שמגן בין השאר על מדינת ישראל זה ההתיישבות ביהודה ושומרון. אני אומרת את זה לצערי, כשאנחנו עזבנו, כשיצאנו מרצועת עזה, אז כמו שאמרנו כבר כמה פעמים בשיחה הזאת, התחילו לראות עלינו טילים משם, והרעיון הזה שתקום פה מדינה פלסטינית... את מדקלמת סיסמאות? אני לא מדקלמת סיסמאות, סליחה. את מדקלמת סיסמאות משום שאני אוכלת פה מרצועת היסטורית. אי את העמדות שלך, ואת תגידי שהעמדות שלי זה סיסמאות. זה לא הוגן, גם עבורכם זה לא מכבד אתכם. ואני חושבת שלהקים מדינה... קודם כל זה לא אתכם, אני מדברת, את מדברת איתי. אותך, בסדר. השאיפה להקים מדינה פלסטינית, ואז להגיד, אנחנו נתמודד עם כל החשש מטרור, ואנחנו יודעים מה קורה עם ברשות הפלסטינית. אבל גם היום אנחנו מתמודדות ומתמודדים עם חשש מטרור. יש לנו המון המון גישה ביטחונית. מבחינתי לא צריך כל כך להתרגש, אני רק מדברת על עובדות, זה כל מה שאני אומרת. גם אני מדברת עובדות, כנראה שהעובדות שלנו קצת שונות. אני אומרת לך שתסתכלי על המספרים, וההתנתקות הצילה הרבה מאוד מאוד חיים. ולכן אין, לא יהיה מנוס מלעשות את אותו דבר בגדה המערבית. אנחנו נצטרך לצאת משם מהאחיזה שלנו בעם אחר. השאלה אם נעשה את זה בטוב, באופן טוב. שיעצים את מדינת ישראל ויחזק אותה, או לא בטוב. זה יהיה מאוד מאוד חבל, וחבל על כל יום שעובר בדרך לשם. נשאר חלוקות בעניין, אז חברת כנסת מרב מיכאלי, העבודה, תודה רבה שהיית איתנו. תודה רבה, ערב מעולה. להתראות. משפט, חברים, מהלל ביטון מחכה לנו, כן. אני מת על זה שמרב מיכאלי מדברת על רבי עקיבא ורבי יוחנן בן זכאי. זה נפלא. מבחינתי זה מספיק, זה שווה הכל. כן. אני באמת לא יודע איך להקל את הרעיון הזה. זה כאילו דיברתי עם ויקיפדיה. באמת, זה סיסמאות באמת ריקות. אני חוזר רגע, ברשותך, לפני הרעיון של מרב מיכאלי, לנושא של עודד פורר. בוא נפרק את זה פוליטית רגע. מה שקרה שם זה... שבאופן מסורתי, האופוזיציה מקבלת את התפקיד הזה, כן. את הוועדה לקידום מעמד האישה, ויש שם את עודד פורר, ויש שם את זנדברג, שהיא באופן תמידי מנסה לחתור ללקוח הפוליטי הזה, והיא הוציאה על פניו, היא הוציאה מנשר כזה בטוויטר ובפייסבוק, כן, כן, החברתיות, כן. בואו נגיד נכון. איך זה יכול להיות שגבר מנהל את זה, וזה יצר המולה... שאגב, מרב מיכאלי דווקא היא גם... רובם, אני מכיר גם המון חברות כנסת שאין להם בעיה עם זה. טוב, חברים, הלל ביטון רוזן מעביר לנו עכשיו דיווח. הלל, שלום. שלום, יערה, צהריים טובים. בוא נשמע קודם, כן. אני נמצא כאן ברחבת מוזיאון... נמצא כאן ברחבת מוזיאון תל אביב. כאן תתקיים הערב הפגנת הימין, תחת הסיסמה. מחזירים את הדמוקרטיה, ואיתי נמצא אחד ממארגני ההפגנה, יעקב סלע. יעקב, שלום, מה שלומך? הכל בסדר? הכל בסדר. ספר לנו, מה מביא אתכם היום כאן לרחבת המוזיאון, הפעם במחאה על מה? הפעם אנחנו באים לכאן במחאה כנגד הדיקטטורה של בגץ, כנגד ההסתה שמתחוללת בתקופה האחרונה, כנגד הימין וכנגד ראש הממשלה מר בנימין נתניהו ומשפחתו. ובכלל, לכל מה שקורה בכלל במדינה בתקופה האחרונה, עם כל ההתערבות של בית המשפט העליון, בכל הנושאים שיכולים להיות, נושאים שהם בכלל לא צריכים להתערב. והם עושים את זה. מי מארגן את ההפגנה? מי מממן אותה? מי שמארגן את ההפגנה זה קבוצת פורום, חבר'ה שהתאגדנו מספר של אנשים, אני בתוכם, וכל ההוצאות שאתם תראו הערב בתקשורת, הכל זה מכספי תרומות שאספנו במהלך השבוע וחצי האחרונים. יפה מאוד. אז אני באמת רואה יחד איתך את הסיסמה, תחזירו לנו את הדמוקרטיה. מי לקח לכם אותה? מי לקח לי את הדמוקרטיה? מי לקח לנו את הדמוקרטיה? זה לך, לא ולכולנו. מי שלקח לנו את הדמוקרטיה זה בעצם בגץ. בגץ החליט שהוא יהיה נהל את המדינה בעצם. אז בשביל מה אנחנו צריכים ראש ממשלה? בשביל מה אנחנו צריכים 36 שרים? בוא ניתן לבגץ, נהל את המדינה ויאללה, נמשיך הלאה. אבל מי שהיום מקבל את ההחלטות סביב התפרצות נגיף הקורונה, החלטות ביטחוניות, מדיניות,
זה לא בגץ, זה עדיין הממשלה שעם ישראל בחר. אוקיי, נכון, נכון. אז אני אומר, עוד פעם, שוב, מי שבפועל מאחורי הקלעים מנהל בעצם בסוגיות שלכאורה אנחנו נקלענו אליהם בנושא של שחרור מחבלים או כל נושא אחר שקשור לבגץ, מיד באים עם עתירות וזהו. את שאר הדברים, נושא הביטחון, קורונה ודברים כאלה, משאירים כמובן לראש הממשלה, אני קורא לזה מה שנקרא הפירורים של הדברים האלה. יעקב סלע, תודה רבה ששוחחת איתנו. תודה רבה לך, הלל. אז כן, אמנם ההפגנה תחל רק בעוד כמה שעות, אבל האווירה כאן בין המארגנים כבר ברורה. על פי תפיסתם ועל פי המחשבה שלהם, בעצם בגץ בנושאים האקוטיים הוא זה שמנהל לכאורה את מדינת ישראל, ולא הרשות המחוקקת, כפי שאמור לקרות במדינה דמוקרטית תקינה. אנחנו מחזירים אליכם את השידור, וכמובן שאנחנו נהיה כאן בשידור חי החל מהשעה 7, גם בדיגיטל וגם על המסך. חזרה אלייך, יערה. תודה, הלל ביטון רוזן. גם יש חברי כנסת שינמו היום. תודה, הלל, תודה רבה. אנחנו נמשיך להתעדכן בהמשך השידורים בערוץ 20. חברי כנסת היום ינמו בהפגנה הזאת. ראיתי גם שיושב ראש הקואליציה יהיה שם. בשונה מההפגנות הקודמות, חברי הכנסת מגיעים. אני לא יודע אם הם הוזמנו ולא הגיעו פעם קודמת. פעמים, בעצם הם כן הוזמנו, כי היו מעטים הם הגיעו, היום הרבה יותר מהם מגיעים. כן. תראי, בגדול המארגנים צודקים. בגץ לא יכול להתערב בניהול המדינה, בגץ מתערב בהחלטות ביטחוניות, בגץ מתערב במקומות שאסור לו להתערב בהם, ובגץ מפלה בין יהודים וערבים לטובת הערבים. אנחנו מכירים את זה. ארז, אני מקשה על חברי הכנסת של הליכוד, כמו שהקשיתי פה על מתן כהנה. כן. ואמרתי לו, צעדים פרקטיים. אז הוא אמר, חוק היועמ"שים, נכון, זה חוק שאנחנו זוכרים. אגב, גם אילת שקד הייתה מעורבת בו. חוק היועמ"שים, וצריך לקדם וכולי. אפשר לקרוא לצעדים חד משמעיים בעניין של מנדלבליט? מבקר המדינה אמר שהוא לא יטפל בזה. יפה שהם הולכים לנום, באמת יפה, הם צריכים גם להתערבב עם הציבור, כמובן בהגבלות הקורונה. אבל מעבר ללנום, יושב ראש הקואליציה לא יכול להוביל מהלכים לעשות איזשהו שינוי עם היועץ המשפטי לממשלה, שהם גם מכהן כממלא מקום פרקליט המדינה, זה שערוריה. אני שותף מלא לביקורת שלך. אני חושב שחברי הכנסת יכולים לעשות... אין משילות בממשלת הימין הזו, הממשלת הפריטטית הזאת, אבל מחנה הימין אין לו משילות. נכון. ואת יודעת מה? גם בממשלה הקודמת, שרת המשפטים, אילת שקד, מינתה שלושה שופטים עם אוריינטציה ימנית שמרנית, אבל, שוב, לא עשתה שום דבר, לא עם מנדלבליט, לא עם שי ניצן. אבל כן, וחברי הליכוד גם את זה לא עשו. בואי, את יודעת, צריך להיות הוגנים. אם אנחנו מעבירים ביקורת על ימינה, אז הליכוד, גם את מה שימינה עשתה, הליכוד לא עשה. חד משמעית. חברי כנסת צריכים לעבוד בכנסת ולחוקק. הם יכולים לבוא להפגנה, זה בסדר. כן. הם יכולים לדבר 10 דקות בהפגנה. העבודה שלהם בכנסת, לחוקק ולפתור את הבעיות האלה, ואת זה הם לא עושים, הם פשוט לא עושים. ההישג הגדול של המפגינים שהם עובדים קשה מאוד, זה לא רק האנשים האלה, יש המון אנשים שמקדמים את ההפגנות האלה, נגד מנדלבליט, נגד בגץ. ההישג הגדול שלהם זה להביא את חברי וחברות הכנסת להפגנות שלהם. אולי עכשיו זה התחיל לתפוס יותר נפח ציבורי, אבל אני חוזר אתך למה שדיברנו עליו לפני שבוע או שבועיים. אני מצפה מחברי כנסת, ליכוד, ימין, שמאל, לא משנה מי, שבו, תכינו תוכנית סדורה על איך מפרקים את המוקש הזה. אף אחד לא עשה את זה, אף אחד גם לא יעשה את זה, כי זו עבודה קשה מדי, ולא מביאה מספיק כותרות. מה לעשות? אז נבחרי הציבור שלנו פשוט צריכים לשבת על הכיסא ולהתחיל לעבוד. השאלה אם זה בגלל שזו עבודה קשה מדי, או בגלל שהם מפחדים. אתה רואה שכל אחד שתתחיל לגעת בנושא הזה, פתאום חקלות, פתאום קנית אגף של שופרסל, פתאום פה, פתאום שם. חבר הכנסת דוקטור שלמה קראי, לדעתי עושה הכי הרבה בעת הזו בעניין של היועץ המשפטי. כנראה כן עליו כלום, הוא שקט, הוא רגוע, הכל בסדר. וואלק, אני דואגת לו. אני לא דואג לו, אני דווקא מאוד מעודד אנשים כמוהו. לא, אני מעודדת, אבל אתה יודע. לא דואגים לו. חבר הכנסת קראי עושה עבודה נפלאה. אם לא מוציאים עליו כלום, הבן אדם הזה זך כשלג, חבל על הזמן. אני רוצה להגיד לך שכל מי שהולך לגעת במערכת המשפטית, אני רוצה להגיד לך שחוקרים עליו ומחפשים עליו, ותראה מה מצאו על אמיר אוחנה, שהוא קנה אגר של שופרסל באיזשהו, אני אפילו לא זוכר משהו, אז דבר הזה. חברים, אנחנו צריכים לסיים. זה רק חיזק אותו, משפט לסיום. ומתי יוציאו את זה? בדיוק כשהוא התחיל לגד המערכת. אני רוצה לדעת שנבחרי הציבור שלנו מספיק נקיים כדי לדרוש את זה. ארז צדוק, מעיין צמון.
נגמרה התוכנית. תודה לכם שהייתם איתנו, תודה לכם שצפיתם, אנחנו נהיה כאן גם מחר. אחרינו שרה בק, מיד לאחר מכן שמעון ריקלין, יישארו עמנו כאן בערוץ 20.